Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. Jawohl, das muss ich sagen, das stimmt dann, wenn es hier drin steht, und es ist an sich auch klar, denn es wurden ja diese Angelegenheiten besprochen. Ich habe sie ja nicht geleugnet. כן, עליי לומר שזה נכון אם זה כתוב כאן, זה גם די ברור שהעניינים האלה נדונו, גם לא הכחשתי זאת, אולם ובכן, הפרטים היו אלה הפרטים שנידונו. שכל יהודי בודפסט ייעצרו, יושמו על אי, ואחר כך יורחקו בטרנספורטים של 20,000 ליום. אתה זוכר? ביום הראשון 20,000, ואחר כך 9,000 ליום בשלוש רכבות. כמו שכתוב. Das weiß ich nicht. Mich interessierte hier in dieser Angelegenheit nur die Zugangelegenheit und Fahrplanangelegenheit. Soweit Sie von Zügen sprechen, ist das klar. זאת אינני יודע, בעניין זה עניין אותי רק הצד המעניין מבחינת הרכבות ולוח ההיסעים, ועל כן פה סוף סוף הגענו לרכבות שלך. סוכם שב-25 לאוגוסט תצאנה 6 רכבות עם 20,000 יהודים, ואחר כך 3 רכבות ליום עם 3,000 יהודים. זה כבר עניין של רכבות, זה עניין אותך, תואיל להגיד לי נכון או לא נכון. זה כתוב אגב. Jawohl, das hatte ich befehlsgemäß zu machen gehabt. כן, זה היה עליי לעשות לפי הפקודה שניתנה לי. טוב. איפה כתוב מספר הרכבות? זה כתוב, אדוני, זה בדוח של גרל בתף 1218, במברק של גרל. 1218. תודה. כן, כן. וכאשר נודע לך שהשלטונות ההונגריים דחו את המעצר ל-28 לאוגוסט וגם לא יסכימו עוד לשלח את היהודים מהונגריה לרייך, אמרת שאם כך אתה מיותר בבודפסט ואתה מציע לחסל את היחידה שלך. Jawohl, nachdem fahrplanmäßig nichts mehr zu machen war, war mein Kommando überflüssig und ich habe die Auflösung beantragt. Und es wurde auch aufgelöst. כן, מאחר ולא הייתה עוד כל עבודה מבחינת לוחות היסעים, שוב הייתה יחידתי מיותרת והצעתי את פיזורה, ואכן פוזרה. כן. גם ילדים יהודים גורשו מהונגריה, נכון? Jawohl, gemäß Weisung und Befehl Himmlers musste alles deportiert werden. Nicht nur Himmler alleine, sondern Hitler und Ribbentrop dazu. כן, לפי הוראותיו ופקודותיו של הימלר, כן, לפי הוראותיו ופקודותיו של הימלר היה עליי לגרש את הכל, לא רק הוראותיו של הימלר, כי גם הוראותיהם של היטלר וריבנטרופ. אתה זוכר שחלק מיהודי הונגריה הופנה לאוסטריה ולא לאושוויץ.
Jawohl, während der Aussage habe ich das nicht in Erinnerung gehabt, aber ich weiß es jetzt sehr genau. כן, בשעת הודעתי לא זכרתי זאת היטב, אך הדבר ידוע לי עתה בדיוק. זה היה עקב פנייתו של בלשקה לקלצברונה. Jawohl. כן, בלשקה? בלשקה, כן, זה עיריית וינה, שם בקשר כן, לבניית כן, הביצורים. כן, כן. ואתה קיבלת הוראה לשלוח את היהודים לשם? Jawohl, im Zuge dieser Abmachung zwischen Kaltenbrunner und Blaschke erhielt ich die Befehle, die Teilkontingente in Österreich zu belassen. Das heißt, fahrplanmäßig rollte der Zug nur bis Österreich und nicht weiter. Das war, soweit ich eingeschaltet war. כן, במשך הדיונים האלה בין קלטנברונר ובלשקה, ובעקבותם קיבלתי את הפקודה להשאיר חלק מן האנשים באוסטריה, זאת אומרת שהרכבות לא תוספנה לנוע אלא עד אוסטריה בלבד. אתה ידעת לאיזה מטרה נשלחים היהודים לשם. Jawohl, denn ich musste ja einen Teil des Kommandos Jawohl, abstellen zum Arbeitseinsatz. כן, כי הרי היה צורך חלק מהאנשים לעבודת הפרח. וליהודי לעבודה. בודפשט, לעבודה. אמרת עבודה. עבודת פרח. מה זו? 14. לעבודה. אבל לקסטנר אמרת שזאתי דרך הצלה, וגם טבעת כסף לכלכלתם והחזקתם של היהודים שם. Das Letztere ist mir nicht bekannt. Aber insofern mag es schon richtig sein, dass ich Kastner reinen Wein eingeschenkt habe und habe ihm gesagt, die bleiben in Österreich und arbeiten dort. So ist es ja nun auch geschehen. הסיפה אינה ידועה לי, אך ייתכן מאוד שציירתי תמונה בהירה בפניו של קסטנר ואמרתי אלה נשארים באוסטריה, כך גם קרה. ולא טבעת שיהודי בודפשט ישלמו בעד החזקתם, ואומנם הם שילמו כספים בעד זה? בעד כל אחד ואחד מאלה שנשלחו כביכול להצלה לאוסטריה, לשטרסוף? Ich habe es nicht bestritten, ich habe nur gesagt, ich weiß es im Augenblick nicht. Wenn es so sein, wenn es irgendwo geschrieben steht und auf einem amtlichen Dokument festgehalten ist, dann ist es selbstverständlich richtig. לא הכחשתי זאת, רק אמרתי שאינני יודע. אם הדברים כתובים והועלו על הכתב באיזו תרשומת רשמית, אז בוודאי נכונים הם. סיפרת לנו כאן שיש לך זיכרון מעורפל של איזה רכבת גירוש שנשלחה והוחזרה. אולי אתה יכול לרענן קצת את זיכרונך בעניין זה? Mir ist erinnerlich, dass ein Zug abging und zurückkam. Mehr weiß ich auch nicht. Alles andere ist Fantasiererei von mir und der Versuch, irgendwie einzudringen. Ich hatte gehofft, dass Nowak Näheres darüber Bescheid wisse, weil ein Zeuge hier behauptet hat, Nowak wäre im Lager gewesen. Und ich habe gesagt, man möge Nowak fragen, denn meinem Gefühl nach hätte es ja sein können, nachdem Nowak die transportmäßigen Sachen bearbeitet hat, dass er hier Detailerinnerungen hat. Aber Nowak hat gesagt, dass er in diesem Lager überhaupt nicht gewesen ist. Und ich habe nun weitere Überlegungen angestellt. Ich hatte gesagt, לי זכור רק שאיזו רכבת יצאה ובאה בחזרה. כל השאר אינו אלא פרי דמיון וניסיון להיזכר איכשהו. קיוויתי שיוכל להעיד על כך נובק, כי אמר כאן אחד העדים שנובק היה באותו מחנה.
על כן ביקשתי שישאלו את נובק בשעת שמיעת עדותו, כי הייתה לו איזה מין הרגשה שייתכן והיה נובק מעורב בדבר, מאחר והוא עסק במישרין בענייני התובלה ושיזכור הוא פרטים. אולם נובק אומר שלא היה במחנה זה, ועל כן חשבתי על כל הפרשה והגעתי למסקנה. רק רגע, לפני שתיתן לנו את המסקנות. תפקידך היה לדאוג לכך שהרכבות תצאנה את הונגריה ולא שתחזורנה. על כל פנים לא שתחזורנה עם אנשים. Jawohl, das ist richtig. Im Rahmen der Fahrplanerstellung. טוב. כן, זה נכון, הרכבת לוחות ההיסעים. עכשיו, כאשר חזרה רכבת אחת, בניגוד להוראות ובניגוד לתכנון, בוודאי עשית משהו. מה עשית? Darf ich diese Sache entwickeln, wie ich sie mir zurechtgelegt habe und zurechtdenke? לא, לא, אני... Erinnerungen habe ich ja nicht. היותר לי לפרט את העניין הזה כפי שאני סידרתי לו אותו במוח שלי והסברתי אותו לעצמי. איננו רוצים את ההשערות שלך, אנחנו רוצים לדעת מה אתה זוכר. היועץ המשפטי משתדל להזכיר לך. לכן הוא שואל עכשיו, אחרי שרכבת חזרה עם אנשים, מה עשית? אתה יכול לזכור את זה או לא? Nein, es ist mir nicht erinnerlich. לא, Ich kann הדבר אינו זכור לי. aus meinem Gedächtnis kann ich darüber gar nichts sagen, aber ich bin gerne bereit zu helfen, hier irgendwie eine Möglichkeit, eine Klärungsmöglichkeit zu finden. Aber wie מזיכרוני gesagt, לא das אוכל ist, לומר על כך דבר, אולם מוכן אני כאן לעזור במציאת הסבר כלשהו. אדוני aus מעוניין meinem בכך? Gedächtnis, לא, לא, קונסטרוקציה למסמכים, בזה כוחי יפה לא פחות מכוחך. זה אני יכול לעשות בעצמי. אני רוצה לדעת מה אתה זוכר. טוב. עכשיו, אתה יודע שהעד גרל העיד שהזונדר קומנדו שלך מאחורי גבה של הנציגות הרשמית של הרייש בהונגריה העביר פעם רכבת. זה בעמוד 4 של עדותו. הוא אומר שהידיעה הזאת הגיעה אליו בדרך השירות. das möchte ich weder bezweifeln, noch möchte ich das, unterstreichen. Denn die Verladungen machten ja in keinem Fall deutsche Einheiten, sondern die tschechische Gendarmerie. Wenn also so ein Zug hinter dem Rücken des Reichsverwesers abgegangen ist, so muss die Verladung und die Durchführung die ungarische Gendarmerie gemacht haben und nicht die deutschen Einheiten in Ungarn. דבר כזה אין ברצוני כלל להטיל בו ספק, אך גם לא אוכל להדגישו, כי ההטענה נעשתה לא על ידי יחידות גרמניות, כי אם על ידי הז'נדרמריה הצ'כית. ואם... זאת הייתה טעות. הונגרית, כנראה. הוא ודאי התכוון הונגרית. כן. כאשר אמרת צ'כית, הכוונה הייתה Hatte להונגרית. ich, אתה אמרת ja, בטעות bitte um צ'כית. Entschuldigung, natürlich, jawohl. כן, סליחה, כמובן, התכוונתי להונגרית. לא על ידי הז'נדרמריה ההונגרית, כי אם על ידי הז'נדרמריה ההונגרית. אם הלך משלוח כזה, אם הלכה רכבת כזאת באמת מאחורי גבו של עוצר הממלכה, נעשה הדבר על ידי הז'נדרמריה ההונגרית אשר עסקה בהטענה. כן, אבל גרל אומר שזה אתה, הדינשטלה שלך עשתה. הזונדר איינזצקומנדו. כמובן, יחד עם הז'נדרמריה ההונגרית. זה 1218? זה עדותו של גרל, אדוני. העדותו שלו. זה בעמוד 4 למטה. Es ist mir dienstlich einmal bekannt geworden, dass das Sondereinsatzkommando hinter dem Rücken der Gesandtschaft und der höchsten ungarischen Regierungsstellen in Zusammenarbeit mit der ungarischen Gendarmerie
und den Staatssekretär im ungarischen Innenministerium ein Lager außerhalb von Budapest entgegen den damals getroffenen Vereinbarungen zwischen der deutschen Reichsregierung und der ungarischen Regierung abtransportiert wurde. נודע לי בנתיבי השירות כי בתוך עקיפת צירותנו בבודפשט ותוך עקיפת החלונות ההונגריים הגבוהים ביותר יצא פעם משלוח גירושים ממחנה אשר מחוץ לבודפשט ובפרבריה תוך שיתוף הז'נדרמריה ההונגרית. תרגמת dass das Sondereinsatzkommando. אז הוא באמת אין לו הנוסח שם. נודע לי פעם בנתיבי השירות כי הזונדר-איינזאץ-קומנדו סליחה. נודע לי פעם בנתיבי השירות כי על ידי הזונדר-איינזאץ-קומנדו גורשו אנשי מחנה אשר בפרברי בודפשט וזאת על ידי וזאת מאחורי גבה של הצירות ומאחורי גבם של החלונות ההונגריים הממשלתיים הגבוהים ביותר תוך שיתוף פעולה עם הז'נדרמריה ההונגרית ועם מזכירי הממלכה במיניסטריון הפנים ההונגרי גורשו בניגוד להסכמים אשר הגיעו עליהם אז הממשלה הגרמנית הממלכתית וממשלת הונגריה. ובכן אולי אתה נזכר עכשיו, מדובר בסונדר-איינזאץ-קומנדו שלך. Nein, es ist nicht richtig. Die Zuständigkeitstatsachen stehen dem entgegen und außerdem hat Grell ja selbst gesagt, dass 1945 es mit der Wahrheit nicht genau genommen worden ist. לא, הדברים אינם נכונים. שאלת הסמכות עומדת בניגוד לעובדות המובאות כאן, ועוד יש להזכיר שגרל עצמו אמר כי לא הקפידו כל כך על האמת בשנת 1945. אני רוצה להעיר לך שהמסמך שממנו קראתי הייתה עדותו של גרל בשנת 1961. Dann kann ich trotzdem nur sagen, ich habe ganz andere Sachen zugegeben, teils aus freien Stücken, teils auf Anfrage von Ihnen, Herr Generalstaatsanwalt. Nichts würde mich hindern, auch diese Sache zuzugeben, wenn ich mich daran entsinnen könnte. Ich würde es ohne weiteres zugeben, es würde mich nichts daran hindern. אני יכול למצוא טעם או שניים שהיו מונעים אותך להודות בזה. בכל זאת עליי לומר שאני הודיתי כבר על דברים רבים מרצוני הטוב בחלקם על פי שאלותיך אדוני היועץ המשפטי. אילו היה דבר נכון וזכרתי אותו לא היה יכול דבר למנוע אותי מלהודות גם בזאת, לא היה בכך כל טעם. כן, כפי שאמרתי לך, אני עוד יכול להעלות בדעתי סיבה או שתיים שתמנענה ממך להודות דווקא בעניין קישטרצ'ה. אבל אולי ננסה לרענן את זיכרונך קצת יותר. האם אתה זוכר שהעסקנים היהודים בבודפשט רוכזו יום אחד במשרדי האיינזאץ-קומנדו והוחזקו שם יום שלם? Jawohl, das hörte und las ich zum ersten Mal hier. כן, זאת שמעתי וקראתי בפעם הראשונה כאן. ואתה נזכר במעשה? Erinnern tue ich mich nicht, nein. Es לא ist ja auch לזכור אני wirklich, לא זוכר. ich muss ja nicht einmal selbst in Budapest gewesen sein, ich war ja sehr viel abwesend von הרי לא Budapest. היה בכלל צורך שאהיה אני בעיר בודפשט. Aber, כבר נעדרתי ממנה פעמים רבות. aber mir kommt das so neuartig vor, es wäre das erste Mal, dass so etwas Ähnliches passiert wäre. אבל זה נשמע לי כל כך חדש כאילו זו פעם ראשונה שקורה דבר כזה. כן, ואתה יודע מדוע. מפני שבפעם הקודמת הלכו היהודים להורטי והוא החזיר את הרכבת מן הגבול. ולכן הפעם ציווית לעצור אותם כולם יחד במשך כל היום, החזקת אותם בדברים בטלים, כשהרכבת עברה את הגבול אמרת להם ללכת הביתה.
כשהם הלכו להורטי היה מאוחר מדי. Und wenn ich das alles als gegeben betrachten möchte, dann bleibt mir eines unerfindlich: Wo kommen die Lastkraftwagen her? Ich habe keine Lastkraftwagen zur Verfügung gehabt. ואם נניח שכל זה אכן נכון הוא, יש בכל זאת דבר שאינו מובן לי. מניין המשאיות הללו? לא עמדו משאיות לרשותי. האם לא אמרת שלז'נדרמריה ההונגרית היו משאיות באותו הזמן? הרבה משאיות. Die Gendarmerie hatte stets und ständig eine große Anzahl von זה לא Lastkraftwagen מספיק zur לך? Verfügung. זה לא מספיק לך? Ich wollte es vorhin erklären, meine טוב, Überlegung. אתה אומר נניח שהכל נכון, אז אתה לא מבין מאין לוקחים משאיות. אז התשובה היא מהז'נדרמריה ההונגרית, לא? Wenn man es Das hatte ich von Haus aus vermutet, Herr Richter, aber nicht das Sondereinsatzkommando Eichmann. Ich hatte nichts derartiges. המשאיות לא שלך, אבל היועץ המשפטי שאל אותך אם אתה ציווית על הפעולה הזאת, אז אמרת, נניח שכל זה נכון, אז אין משאיות. השאלה היא אם אתה ציווית. Nein, auch davon ist mir nichts bekannt, nicht das Geringste. Ich hatte gehofft, dass Novak... כן, כבוד השופט, בידי הז'נדרמריה היה כל הזמן מספר רב מאוד של משאיות. בתשובה שנייה, רציתי קודם להסביר. תשובה שלישית. כן, מעיקרה היו משאיות לז'נדרמריה, אך לא בידי זונדרקומנדו אייכמן. לי לא היו משאיות. תשובה רביעית, לא, גם על זאת לא ידוע לי אף לא דבר אחד. אני אומנם קיוויתי שנובק האם נכון שתמיד התרגזת והדבר היה למורת רוחך כשיהודים ניצלו מהגירושים? Das ist mir neu. Da hätte ich mich ja beispielsweise auch aufregen müssen, als zum Beispiel Freudiger mit der ganzen Gruppe abging. זה חדש לי. אילו כך היה עליי למשל גם להתרגז כשיצאו פרוידיגר עם כל קבוצתו. ואומנם התרגזת. מאוד אפילו. אבל אולי תואיל לקרוא באוזנינו עוד שני קטעים מדברי זסן, או מדבריך לזסן ביתר דיוק. הנה אני מראה לך עמודים 594 שבו יש תיקון שלך, תוספת מילים היידריש, אתה הוספת אודר קלטנברונר, ובעמוד הקודם באותו עניין יש משהו. תואיל לקרוא בבקשה את שני הקטעים, הם קצרים. 594 קודם ואחר כך 593. Jawohl. Mit denselben Vorbehalten bitte, wie ich das schon gestern sagen durfte. כן. עם אותה ההסתייגות אשר כבר הותר לי לומר אתמול. כן. אתה מוצא שם Yeah. את התיקון בכתב ידך, את התוספת המילים היידריש, אחרי המילה היידריש הוספת בכתב יד אודר קלטנברונר, נכון? Jawohl. טוב, אז תקרא את הקטע. Ja. Ja, weiter über Belgien wird nicht mehr gesagt und Ihnen ist auch nichts in Erinnerung. Mich würde interessieren, wie der Mann hieß, der Sipo. Steht überhaupt nicht drin. Dann wird wohl keiner unten gewesen sein.
Es war eine sehr magere Sache in Belgien. Eine magere Sache. Das einzige Positive, wo ich mich noch erinnern kann, ist, dass ich wiederholtes Briefe an Räder schreiben musste, für Heydrich oder Kaltenbrunner, die dieser dann denn unterschrieben hat. טוב, עכשיו תחזור לעמוד הקודם. תקרא את הקטע שמסומן בין המסגרות באדום. Natürlich hat mich das nun geärgert, wenn man mir nur solche Juden schickte, denn mein Befehl lautete ja, Belgien judenfrei zu machen. Nach den erteilten Richtlinien also ist das Vorgehen von Falkenhausen und Räder geradezu konträr zu dem Befehl des Reichsführers gewesen. Also musste ich dagegen angehen. Also musste ich hier das Auswärtige Amt bemühen. Also hat dann das Auswärtige Amt, wie hier geschrieben, in Belgien interveniert. Ich möchte keinesfalls in Abrede stellen, dass der Werdegang und Weg auch so war. אמרת הדברים האלה? Die Worte weiß ich nicht, der Sinn ist klar, in solchen Fällen bekam ich Es hat Sie geärgert in Befehl solchen Fällen. Es Befehl hat Sie zu in schreiben. solchen Fällen geärgert. Auf die Worte kann ich nicht gehen, sagte ich. Bitte mir das Tonband vorzulegen, dann wird es ganz klar sein. Aber trotzdem will ich sagen, dass der Sinn in solchen Sachen so gewesen ist, denn ich bekam ja die Befehle dann zu schreiben. Es liegen ja eine ganze Anzahl von Dokumente diesbezüglicher Art vor. כן, הלאה, על בלגיה לא אומרים עוד דבר, והאם אינך זוכר עוד דבר? אותי היה מעניין מה היה שמו של איש משטרת הביטחון. לא כתוב שם בכלל שום דבר. אז כנראה שלא היה שם כזה ביניהם. זה היה עניין רזה ביותר בבלגיה. הדבר החיובי היחיד שאני יכול עוד לזכור אותו הוא שלעיתים חוזרות ונשנות היה עליי לכתוב מכתבים אל ריידר מטעם היידריש או קלטנברונר, מכתבים אשר זה חתם עליהם. המובאה הקודמת. כמובן שזה הרגיז אותי אם שולחים לי רק יהודים כאלה, כי הפקודה שהייתה לי לשונה הייתה לטהר את בלגיה מיהודים לפי הנחיות היסוד שניתנו. אז התנהגותם של פלקנהאוזר וריידר היא ממש עומדת בניגוד לפקודתו של הרייכספירר. אז היה עליי לעשות משהו נגד זה. אז היה עליי למשל, אז היה עליי כאן להטריח את מיניסטריון החוץ. אז מיניסטריון החוץ, כמו שמתואר כאן, התערב בבלגיה. אני בכלל אינני רוצה להכחיש שזאת הייתה פרשת התהוות העניינים. לשאלת היועץ המשפטי אמרת, תשובת הנאשם, במילים אינני יודע אם אלה המילים הנכונות, אבל לפי התוכן היו אלה דברי הפקודה אשר ניתנה. שאלת היועץ המשפטי, ובכן זה הרגיז אותך. תשובת הנאשם, כאמור, במילים אינני יכול להיות ערב למילים, הייתי מבקש להשמיע לי את הסליל המוקלט והזידה. אולם כבר כפי שאני אומר כבר, לפי תוכן העניינים, זה תואם את הפקודות אשר ניתנו לי ואשר היה עליי לכותבם. יש גם מסמכים המעידים על כך. ועוד אמרת לזסן שהונגריה הייתה הארץ היחידה שבה לא יכולת להספיק אחרי הקצב של הגירושים. עשית השוואה בין הארצות השונות. לגבי הולנד אמרת, es war eine Pracht wie es rollte. לגבי דנמרק אמרת שזאת הייתה כמעט שערורייה או מילים דומות. ולגבי הונגריה אמרת, Ungarn hat uns wirklich die Juden wie saures Bier angesprissen. Und angepriesen, Und Ungarn war das einzige Land gewesen, für das wir überhaupt nicht schnell genug arbeiten konnten. בהונגריה היה זה נהדר איך נעו הגלגלים. בהולנד. בהולנד היה זה נהדר איך נעו הגלגלים.
ובאשר להונגריה, ההונגרים היו אלה אשר שיבחו אותנו לפני זה כביר היה עוד החמוצה. משהו. דנמרק היה באמצע, כן? כן, דנמרק. אבל זה היה בעברית. מה? זה היה בעברית. לא. מה זה היה בעברית? סליחה. ההונגרים היו אלה אשר שיבחו אותנו ממש כביר החמוצה, הם לא יכלו ליהנות מספיק משירותנו. זה אמרת. סליחה. ליהנות Auf die Worte kann ich nicht eingehen, aber den Sinn, רגע אחד. הם שיבחו אותנו כביר החמוצה. לא, הם הציעו לנו את Hat היהודים. uns wirklich die Juden wie saures Bier angepriesen. הם הציעו לנו את היהודים, כן? כן. הונגריה הייתה המדינה היחידה אשר למענה לא יכולנו להספיק בעבודתנו בקצב מספיק. נכון, זה אמרת. auf die Worte will ich nicht eingehen, aber der Sinn stimmt, den habe ich ja sogar hier auch in der Aussage gesagt. אינני רוצה כן, להיכנס ספרים, אונגרן, ללשון המילים, אבל התוכן הוא נכון, גם העידותי על כך כאן. Es waren Tausende von Gendarmerie-Organe tätig gewesen und die Reichsbahn hatte kaum das Material zur Verfügung, das dazu notwendig war. Das habe ich auch ausgesagt. in meiner פעלו אלפי אנשי הז'נדרמריה ההונגרית ומסילות הברזל הממלכתיות הגרמניות כמעט ולא הספיקו לטפל בלחץ הזה, על זאת כבר העידותי גם. כן, וגם פה יש תיקונים בכתב ידך, תסתכל. באותן ההשוואות לגבי קצב השילוחים, אמרת בעמודים 310 שורה האחרונה ו-311 למעלה, תראה, יש פה גם תיקון בכתב ידך. אתה רואה למטה, רמקת keine Schwierigkeiten. von der roten Einladung. כן, מהסימון האדום, כן. Hier fehlt die Fahne Nummer 28. כאן חסר דף ההגעה נכון, 28. כאשר השאלה הייתה ich spreche von allen Ländern, אז תחת המילה allen מתחת קו ועל זה כתבת הערה 28, נכון? Jawohl, ich werde natürlich nicht für statt dem Wort allen eine Fahne 28 geschrieben haben, sonst hätte ich ja das, wenn es eine kleine Notiz wäre, mit der Hand erledigt. Die Fahne 28 wird sich also auf das ganze לא Kapitel beziehen. בסדר, אבל עכשיו כן, תקרא, כמובן שלא רק בשביל המילה כולם רציתי לעשות דף הגעה והערות, אילו זאת הייתה הערה קטנטונת יכולתי לעשות אותה בכתב יד בגוף העמוד. בסדר, עכשיו תקרא את ההערה למטה איפה שאין פאנה. Ich spreche von allen Ländern, dasselbe hatten wir in der Slowakei, dasselbe hatten wir in Frankreich, obwohl es dort sehr hoffnungsvoll anging. Dasselbe hatten wir in Holland, wo noch die Transporte am Anfang rollten, dass man sagen kann, es war eine Pracht und wo dann Schwierigkeiten über Schwierigkeiten auftauchten. Ja? Soll das heißen, dass es eine Pracht war, wie der holländische beamtliche Verwaltungsapparat derartig mitarbeitete? Er machte keine Schwierigkeiten. Es gab überhaupt am Anfang keine Schwierigkeiten. Aber dann wurde mobiliert und dann traten die Schwierigkeiten auf. Dann wurde, was? Und das ist mobiliert steht. Weiß nicht, was es heißen soll. Ich sagte, es ist einfach dahingeschrieben worden und so ein Ding. Das ist sinnlos. טוב, טוב. Aber dann wurde mobiliert und dann traten die Schwierigkeiten auf und das zog sich dann so zäh wie sonst was hin, bis dann endlich wieder eine Einheit transportiert werden konnte. Aber Sie sehen es doch in allen Büchern, dass am Anfang mit einer gewissen Rasanz einige 10.000 herausgefahren wurden, dann kam ein Stillstand, dann wurde gekämpft, nicht mit Waffen, dann gab es wieder ein Kontingent mit 10.000 oder 15.000 oder auch nur 4, 5, 3, 2.000
dann waren wieder Kämpfe zu bestehen, dann wurde wieder ein Teil losgeeist und so ging das dann. Nur mit Ungarn war es anders. Ungarn hat uns wirklich die Juden wie saures Bier. Ungarn hat uns wirklich die Juden wie saures Bier angepriesen. Und Ungarn war das einzige Land gewesen, für das wir überhaupt nicht schnell genug arbeiten konnten. Wie ich dauernd bedrängt wurde, wo ich gar nicht das Transportmaterial auftreiben konnte, so sehr ich mich auch bemühte, so dass selbst die Aufnahmestellen Schwierigkeiten in der Unterbringung hatten. Ein solches Tempo wurde von der ungarischen Regierung zugelegt. Im Gegensatz dazu war es Dänemark, wo tatsächlich die Schwierigkeiten vom ersten Tage an gemacht wurden, was in keinem anderen Land zu verzeichnen war. Insofern bilden also diese beiden Länder, Dänemark und Ungarn, gegensätzlich Die einzige Ausnahme. die einzige Ausnahme im Hinblick auf die übrigen Länder Europas. Verdammt. Haben Sie das gesagt? Ich sagte, wörtlich kann man das gar nicht hernehmen, denn zum Teil ist es sinnlos und die Fahne 28 fehlt, aber der sachliche Inhalt, der ist richtig, da kann ich nichts anderes sagen. Ja. ו-10 בבקשה. אני מדבר בכל הארצות. אותו דבר קרה לנו בסלובקיה, אותו דבר קרה לנו בצרפת, אף על פי ששם התחילו העניינים באור רב תקוות. אותו דבר קרה לנו בהולנד, אשר שם עוד נעו הגירושים בהתחלה על גלגלים, שאפשר היה לומר זה פשוט נהדר, ורק אחר כך צצו קשיים. האם פירושו של דבר שהיה זה נהדר בצורה איך כששיתף פעולה המנגנון הפקידותי ההולנדי? הוא לא עשה כל קשיים. בהתחלה בכלל לא היו קשיים כלשהם. אחר כך עשו מובילציה. שאלת אב בית הדין, מה פירושו של דבר? כך כתוב פה, אני לא מבין מה זה. ואחר כך צצו הקשיים, וייתכן ואחר כך זה נמשך בצורה כל כך קשה, אי אפשר לומר כמה שזה היה קשה, עד שסוף סוף אפשר ישוב להניע יחידה אחת. אבל את זה אתה יכול לראות בכל הספרים, שבהתחלה באיזה תנופה מסוימת הניעו רבבות אחדות, אחר כך באה הפוגה, אחר כך הייתה מלחמה, היה מאבק לא בכלי נשק, אחר כך שוב הייתה קבוצה של רבבה או 15,000 או אפילו רק 4, 5, 3 או 2,000, 3,000 או 2,000, אחר כך שוב היה צורך לעמוד במאבק, אחר כך שוב הפשירו חלק וכך זה הלך. רק אם בהונגריה זה היה אחרת. הונגריה באמת הציעה לנו את היהודים בדברי שבח כשם שמשבחים בירה חמוצה ללקוח, והונגריה הייתה המדינה היחידה אשר פשוט לא יכולנו להספיק בעבודתנו במהירות אשר תשביע את רצונה, אשר בה לחצו עליי כל הזמן, אשר פשוט לא יכולתי לגייס את חומר התובלה כמה שהשתדלתי, אשר אפילו מקומות הקליטה היו להם קשיים בהשכנת המגורשים. בקצב כזה האיצה הממשלה ההונגרית. ההפך מזה היה בדנמרק. שם באמת עשו לנו קשיים מן היום הראשון. קשיים אשר לא היו כמותם בכל מדינה אחרת. כך שבמידה הזאת אפשר לראות בשתי המדינות הללו, בדנמרק ובהונגריה, שני כתבים יוצאים מן הכלל
בהשוואה לשאר מדינות אירופה. שאלת היועץ המשפטי, האמרת זאת, תשובת הנאשם, כאמור אינני יכול לומר שהדברים נכונים מילה במילה, יש גם מילים אשר אין להן כל מובן, כן גם הצבעתי על היעדר דף ההגהה והתיקונים ממספר 28, אבל מבחינה עניינית עליי לומר שהדברים נכונים, לא אוכל לומר אחרת. ההצעה לצעדה, הפוסמרש, של יהודים מבודפסט לעבר אוסטריה באה ממך. Nein, der kam nicht von mir, sondern der kam vom höheren hessischen Polizeiführer und Fesemeyer. אני אומר לך שההצעה באה ממך ואחרי זה קיבלת לזה את אישורו של ראש הסיפו והסדה. לא ממני, זה בא ממפקד הבכיר של האס-אס והמשטרה ומוויזמאייר. Nein, so ist es nicht. לא כך היה הדבר. ושאמרת בלבך, אם בנות הברית הפציצו לי כבר את דרכי השילוח לרייש, אז אקח את היהודים ברגל. נכון? Das war im Prinzip aller Überlegungen in Ungarn, aber ich war nicht derjenige, der den Fußmarsch entrierte. זה היה ביסודו של דבר בסיסם של כל השיקולים בהונגריה, אבל לא אני הוא אשר ציוויתי על הצעדה. אני לא אומר שאתה ציווית, אני אומר שהצו בא מראש הסיפור, אני אומר שאתה הצעת, שאתה היית יוזם הצו. Nein, es ist nicht gut möglich, denn ich war, Nein, als der wird reichen, Vorschlag wir war, werden in uns Berlin. sofort überzeugen. לא, זה לא ביי, היה אפשרי ביותר, כי אני הייתי אז, יועץ המשפטי, תשובת לא תספיק לי, כי אני הייתי אז בברלין. תן לך עמוד 62 מהודעתך לזאסן, קטע שיש בו הרבה תיקונים בכתב ידך. נכון שיש שם תיקונים רבים בכתב ידך. Jawohl, da gibt es Verbesserungen in meiner Handschrift. טוב, עכשיו תקרא את זה. Als während meiner Deportation, das heißt den von mir durchgeführten Abfahrten, der von mir durch die ungarische, soll wohl heißen Exekutive, überstellten Juden aus Ungarn, die alliierte Luftflotte mir den Bahnhof Győr zerbombte, ein Eisenbahnknotenpunkt nebst vielen, vielen anderen Bahnhöfen auf der Strecke Budapest-Wien zusammen bombardierten, sodass wochenlang auf dieser Strecke überhaupt kein Transport möglich war. Da habe ich, um gewissermaßen diesmal den Alliierten gegenüber die harte Faust zu zeigen und um ihnen gleichsam zu sagen, es nützt nichts, auch wenn ihr mir die Verbindungswege nach Reich zerschlagt und zerbombt, wir marschieren doch, habe ich 10.000 Juden aus irgendwelchen östlichen Komitaten. Jetzt kommt eine Verbesserung, das kann ich nicht lesen. Verbesserung in Ihrer Handschrift, ja? Jawohl, aber was? Und vielleicht auch aus Budapest, auf Drängen des Staatssekretär Endre. Auf Drängen des Staatssekretär Endre. Nach meinem Vorschlag. In Ihrer Handschrift. Das weiß ich nicht. Jedenfalls es steht hier nach meinem Vorschlag, jawohl. Ja? Weiter? Und habe sie von dort aus, weil ich ja einen Eisenbahntransport von dort aus nicht mehr durchführen konnte, von Budapest bis an die niederösterreichische Grenze im Fußmarsch marschieren lassen. Dazu hatte ich den Befehl des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD. Es ist klar, dass ich eine solche Order nie hätte selbst erteilen können. Den Vorschlag dazu habe ich gemacht. Der Vorschlag dazu habe ich gemacht, Dazu bekenne ich mich. Jawohl. Ja, weiter. Dazu muss ich mich bekennen, denn sonst hätte man mir sämtliche Bahnhöfe zerschlagen. Und ich war verantwortlich gewesen, dem Reichsführer, dass es sich so weit um jüdische Kontingente handelte, Ungarn nicht zum Großpartisanenraum wird.
denn offenbar hat der Reichsführer durch die schrecklichen Ereignisse in Warschau gelernt und die Furchtbarkeit des zu allem entschlossenen Gegners erkannt. Ja. Haben Sie sowas gesagt? Haben Sie das gesagt? Nein, das ist hier eine Verwechslung und zwar folgendermaßen. Ich habe mein Kommando aufgelöst, ich bin nach Berlin zurückgerückt und ich bin dann von Berlin aus, bekam ich Befehl vom Chef der Sicherheitspolizei und des SD, auf Drängen des höheren SM-Polizeiführers Winkelmann wieder nach Budapest zurückzukommen. Dort habe ich die ungarische Regierung aufgesucht und dort habe ich den Fußmarsch beantragt. Beantragt? Ja, also verhandelt wegen Fußmarsch. Und zwar war meine Aufgabe gewesen, längs der Strecke Budapest, österreichische Grenze, Lebensmitteldepots einzurichten und über die Raststation. דבר אחר, השאלה שבה אנו עומדים, אם אתה הצעת את הצעדה הזאת. תרגום המובאה. כן, כן. כאשר בשעת הגירוש שלי, עוד לפני זה. זאת אומרת, היציאה ברכבת אשר ביצעתי אני ואשר בהם גורשו היהודים ההונגריים אשר נמסרו לידי על ידי השלטונות ההונגריים, כאשר הפציצה האווירייה של בנות הברית, הפציצה לי את תחנת הרכבת דיור, צומת מסילות ברזל, נוסף על תחנות רכבת רבות אחרות על הקו בודפשט וינה, הפציצו את כולם, כך שבמשך שבועות אי אפשר היה כלל להוביל משלוח על הקו הזה. אז רציתי במידה מסוימת להראות את נחת זרועי לבנות הברית האלה, וכאילו לומר להם לא יועיל שום דבר, גם אם תהרסו ותפציצו לי את דרכי התובלה אל הרייך, אנחנו בכל זאת נצעד. אז הסעתי כרבבת יהודים מאיי למחוזות מזרחיים, וכאן תוספת בכתב יד, בעזרת היועץ המשפטי קורא הנאשם, ואולי גם מבודפשט על פי העצתו של מזכיר הממלכה אנדרה. היועץ המשפטי ממשיך לעזור. לפי הצעתי הנאשם, אני לא יודע, אני לא יכול לקרוא את זה. לפי הצעה הסעתי אותם, ומשם, מאחר ולא הייתה עוד אפשרות לבצע הובלה במסילת הברזל, הצעדתי אותם בצעדה רגלית מבודפשט עד לגבול אוסטריה התחתית. לכך הייתה לי פקודתו של ראש משטרת הביטחון וההסדר. ברור שלא יכולתי להוציא מלפני פקודה שכזאת. את ההצעה לכך הצעתי אני, בזאת מודה אני. היועץ המשפטי מדגיש את המשפט הזה, והנאשם מגיב כן. הוא ממשיך לקרוא. בזאת עליי להודות, כי אחרת היו הורסים לי את כל תחנות הרכבת. טוב, אני רוצה שפה יופיע בפרוטוקול שהכן הזה יכול להתייחס גם לנכונות הטקסט שהוא קורא. אני בסדר גמור, בסוגריים, כן? בזאת עליי להודות, אחרת היו הורסים לי את כל תחנות הרכבת, ואני הייתי אחראי כלפי הרייכספירר שלא תהפוך הונגריה, בכל אופן באשר ליחידות יהודיות, שלא תהפוך לשטח פרטיזנים רבתי,
כי מן הסתם למד הרייכספירר מן המאורעות האיומים בוורשה ומן המורא אשר יריב מוכן לכל ידע להטיל ומן המורא אשר ידע להטילו היריב המוכן לכל. שאלת היועץ המשפטי, האמרת זאת? האמרת כזאת? תשובת הנאשם, לא, יש כאן ערבוביה, הלא פיזרתי אני את יחידתי בבודפשט וחזרתי לברלין, אלא שלפי הוראתו של ראש משטרת הביטחון וההסד ועל פי העצתו ודרישתו המיוחדת של מפקד בכיר של האס-אס והמשטרה, הגנרל וינקלמן, שוב הועברתי שנית להונגריה, ושם באתי במגע עם ממשלת הונגריה, ושם הצעתי במשא ומתן זה, הצעתי את הצעדה. שאלת אב בית הדין, אתה הצעת? ושם הצעתי את הצעדה. שאלת אב בית הדין, אמרת הצעת? תשובה כן, ושם נסעתי ונתתי על ציוד והספקה, על מזון, על הקמת מחסנים. אפשר אולי לראות את כתב היד. אני רוצה להציע לבית המשפט, לאחר שאגמור עם כל הקטעים, שבית המשפט מבחינה חזותית יוכל להתרשם מכמות התיקונים אשר נעשו באותם הקטעים שהנאשם הודה בהם. הודה שאמר אם לא בדיוק את הדברים באופן מילולי, אבל שהם נכונים לפי רוחם. מפני שיהיה חשוב לשפוט לפי התיקונים שנעשו ולפי אופן הטיפול הבולט מכתב היד גופו, שהתיקונים אינם כלאחר יד, ושאומנם הקטעים האלה אשר הנאשם הודה באמירתם עברו את טיפולו ותיקונו. טוב, בזה עוד נדון. כרגע יש לנו שאלה יותר מצומצמת. הוא פה פשוט פענוח הכתוב, כן? אז נצטמצם כרגע בזה. פה היה משהו חשוב בכתב ידו לכאורה של טוב, אז שקודם כל הוא ישתדל לקרוא את זה לפני ש... אולי בהעתק הזה המט שאיננו נוצץ יהיה יותר קל לנאשם לפענח את כתב ידו. Das ist die Seite 62. Da steht nach meinem Vorschlag, nicht wahr? כאן כתוב לפי הצעתי, לא כן? Ich lese die Zusätze und vielleicht auch noch auf Drängen des Staatssekretärs Endre nach meinem Vorschlag lese ich das. אני קורא כאן את התוספת ואולי גם לפי העצתו של מזכיר הממלכה אנדרה על פי הצעתי. אלה המילים שקודם לא יכולת לפענח, כן? Ich habe nur die ersten 3 Worte nicht entziffern können, das andere habe ich טוב, vorhin טוב, auch רק schon כדי, entziffert. אני שואל את זה כדי לקבוע את מקום המילים הללו. אני רק את המילים הראשונות לא יכולתי קודם לפענח. Ja, טוב. jawohl. כן, כן, כבוד אב בית הדין. כן. ואחרי שביצעת את הפוך... לא, אבל סליחה, עכשיו אני רואה, הוא עוד לא השיב על השאלה האחרונה. ובכן, עכשיו הבנתי מדבריך שאתה הוא שהצעת את הצעדה להונגרים. Das stimmt nicht, Herr Präsident. אבל... זה לא כך, אדוני שקר. אב בית הדין. אלא?
Ich מה נכון? habe Vorschläge zu machen gehabt im Hinblick auf die Durchführung. Und zwar durch Anlage der Lebensmitteldepot, der Rastplätze. Ich meine das Technische, das beratende Technische des Fußmarsches. Das wurde mir befohlen und mit diesem Befehl wurde ich nach Budapest von Berlin aus in Marsch gesetzt, nachdem der höhere SS- und Polizeiführer beim Chef der Sicherheitspolizei des SD den Fußmarsch beantragt hat. Das wird auch bestätigt durch die Dokumente. לא, עליי היה להציע הצעות באשר לביצוע, באשר למחסני מזון, באשר לתחנות מנוחה, הצד הטכני של הצעדה. על זאת צוויתי להציע הצעות, ועל זאת הוצעדתי מברלין לבודפשט, לאחר שהמפקד הבכיר של האס-אס והמשטרה הציע את עניין הצעדה אצל ראש משטרת הביטחון וה-SD. יש גם מסמכים המוכיחים זאת. ובכן אני מבין עכשיו שעניין הביצוע הטכני של הצעדה, לפחות זה היה בידיך, בזה אתה מודה. Das sollte in meinen Händen sein und selbst dazu ist es nicht gekommen, denn nicht die deutschen Organe durften diese Depots anlegen, nicht die deutschen Organe durften diese Transporte begleiten, nicht die deutschen Organe konnten aussuchen, wer marschieren sollte, sondern die ungarischen Behörden. הביצוע הטכני היה בידיך? Nein, es kam nicht dazu. לא, אני הרשיתי יותר מדי אי שקט עד עכשיו, ומעכשיו יהיה שקט. היה מדובר שכך יהיה, אלא שלא הגיעו הדברים לכך, כי לא על הרשויות הגרמניות היה להכין את תחנות המזון, לא לרשויות הגרמניות הותר להוות ליווי לצעדה, לא לרשויות הגרמניות הותר לברור את האנשים לצעדה. כל זה הושאר בידי השלטונות ההונגריים. לשאלה הנוספת, לא, הדברים לא הגיעו לידי כך. אז אפשר לדעת מדוע אמרת לקרומאי, כשהוא סיפר לך על הצעדה, לא ראית כלום, אינך יודע כלום? Weil uns der ganze Fußmarsch nichts anging, er wurde aus der Hand genommen und wurde durch die Ungarn selbst von A bis Z, das heißt bis zur österreichischen Grenze, durchgeführt, ohne deutsche Stellen. כי כל עניין הצעדה נלקח מידינו והוא בוצע על ידי השלטונות ההונגריים מאלף עד תו, זאת אומרת עד לגבול האוסטרי. ומי הגבול האוסטרי? An der österreichischen Grenze wurde er übernommen durch das Sondereinsatzkommando, durch den Befehlshaber der Sicherheitspolizei des SD Ungarn, Sondereinsatzkommando Außenstelle Wien. יחידה שלך. Das war weder meine Einheit um jene Zeit noch die Einheit eines bestimmten. יחידה שאתה פקדת עליה. Nein, nicht mehr. Ich habe das Kommando aufgelöst in Budapest. Das ist ein Restkommando gewesen, welches per Saldo dem Inspekteur der Sicherheitspolizei des SD Wien unterstand. טוב. בגבול האוסטרי עברו לידי הזונדרeinsatzkommando של מפקד משטרת הביטחון וה-SD בהונגריה, זונדרeinsatzkommando מיוחד של לשכת חוץ וינה. לשאלה נוספת, זאת לא הייתה יחידה שלי, הן באותו זמן, לא אני פקדתי על היחידה הזאת, הלוא אני פיזרתי את יחידתי בבודפסט והיתרה הועברה לידיו של מפקח משטרת הביטחון וינה. ואני אומר לך שלא זו בלבד שביצעת את הפוסמרש, אלא שגם קיבלת ברכות על כך מאנדרה, מווינקלמן ומווזנמאייר, ושאפילו שתיתם על זה.
לציון המאורע המוצלח. Das war- Schnaps und Stutenmilch, נכון? יין שרף וחלב אתונות. Hätte ich etwas damit zu tun gehabt, hätte mich die Kommission der 4 Gesandtschaften אני mit שואל Dr. אותך אם Breslauer זה bestimmt נכון או לא genannt. נכון. אילו היה לי קשר בזה, אז הוועדה הייתה... Nein, diese Sache ist mit den ganzen ungarischen Angelegenheiten in Verbindung gebracht worden und hat ursächlich und sachlich nichts damit zu tun. לא, העניין הזה הובא בהקשר עם כל הפרשה ההונגרית ואין לו כל קשר עם כך מבחינת הסיבה והעניין. טוב, אז תפתח את החוברת שפה נמצאת, תפתח עמוד 68. יש שם תיקונים בכתב ידך, נכון? Jawohl. כן, טוב. אז תקרא עכשיו בבקשה את הקטע שסימנתי לך. Hier ist nichts bezeichnet. טוב. אז תקרא פה, פה כן מסומן. Am 23. November. פה זה שאלה קודם, שואלים אותך. כן, תקרא בבקשה. Jawohl. Am 23. November, also einige Tage nachher, sollten sie wütend zum Ausdruck gebracht haben, ihre Empörung über gewisse Herren, die nicht zu beurteilen vermögen, ob Leute, die 7 oder 8 Tage auf der Straße waren, als arbeitsfähig betrachtet werden sollen oder nicht. Weil nämlich verschiedene Kontingente, die irgendwie nach Budapest zurückgehen konnten, erinnern Sie sich etwas in diesem Sinne, weil das darauf hindeuten könnte, dass Ihnen damals eine gewisse Überwachungsmandat von Hüttner steht es, aber es soll Hüttner. Hüttner sein, ja? Hüttner und Höst irgendwie doch zu Ohren gekommen wäre. Kurze Wiederholung bis Tage, was soll das? Ja, und da kommt Ihre Antwort. Kann ich Ihnen dazu sagen, dass ich ganz genau weiß, dass damals von Kunz und Hinz quergeschossen wurde. Das weiß ich, von wem weiß ich heute nicht mehr. Int mich auch gar nicht. Hüttner? Ich weiß nicht, es ist sinnlos. Möglich ist es auch, ich weiß es nicht mehr, es wurde schon von vielen Stellen von so vielen Stellen quergeschossen, dass ich es gar nicht weiß. Sie können ruhig Hüttner auch mitnennen. Es spielt gar keine Rolle mehr, so viele Stellen waren es. Ich hatte wochenlang mit zu tun gehabt. Nur eins, der Reichsführer hat mich nie zur Verantwortung gezogen, hat mir nie einen Vorwurf gemacht, der Chef der Sicherheitspolizei auch nicht. Ich sagte Ihnen vorhin schon, der unmittelbare Vorgesetzte Gruppenführer Müller auch nicht. Die Leute, mit denen ich in Ungarn zu tun hatte, nämlich Polizeiführer Winkelmann, auch nicht, der mir sogar gratulierte zu dieser eleganten Durchführung. Der Reichsbevollmächtigte Dr. Fesemeyer hat mir gratuliert zu der eleganten Durchführung. Und Dr. Enderle, also Ja, es Endre ist gemeint, steht es, aber es soll Endre sein, ja? hat mir gratuliert zu der eleganten Durchführung. Mit Endre, muss ich sagen, habe ich noch mit ihm einen drauf gesoffen, und zwar, es war Schnaps gewesen aus Pferdemilch, Stutenmilch gewesen. Ich trank es zum ersten Mal, nur deswegen weiß ich es noch. Große Freude dieser prominenten Vertreter der ungarischen Regierung für diese Belange, der an diesem Tage, ob er zum ersten Mal, weiß ich nicht, jedenfalls habe ich an diesem Tage einen Schnaps aus Stutenmilch getrunken und ich entsinne mich noch der Geschichte. אמרת את זה? Wenn man mich jetzt schon diese Sachen vorlesen lässt, dann bitte ich auch, mir die Gelegenheit zu geben, dass ich ohne Ja und Nein ausführlich dazu Stellung nehmen kann,
zu den Fußmarschangelegenheiten, לא, denn לא, sonst לא. kommt das Durcheinander, denn sonst wird das Durcheinander nie aufgeklärt. אותי מעניין אם אתה אמרת את זה לזאסן, מה שקראת עכשיו. Das weiß ich nicht, ich habe dieser Sache hier entnommen, dass es eine Angelegenheit ist, die in vorgerückter Weinlaune und Weinstimmung gemacht worden ist. Und es ist Wahrheit mit Dichtung gemischt und die möchte ich jetzt hier auseinanderklären. Nachdem er mich gezwungen hat, es zu lesen, habe ich, glaube ich, auch das Recht bitten zu dürfen, dass ich diese Angelegenheit so schildere, wie sie sich zugetragen hat. Denn ich bin nicht für den gesamten Fußmarsch verantwortlich zu machen, wie die Dokumente das auch beweisen. Aber was ich daran teilhaftig hatte, das will ich gerne eingestehen, denn das musste ich ja sagen. אתה תקבל אפשרות מלאה להסביר כפי שקיבלת עד עכשיו במשך ימים רבים, אבל אתה תואיל לענות על השאלות ששואלים אותך. Jawohl. אני אחכה לתרגום כבודו לפני ש... כן, כן. ב-23 בנובמבר, זאת אומרת ימים אחדים לאחר מכן, אומרים שהבעת זעמך על כך וחרונך על אדונים מסוימים אשר אינם מסוגלים לשפוט ולומר אם אכן כשירים לעבודה אנשים שהיו כ7 או כ8 ימים על הכביש או אם אינם כשירים לעבודה מפני שקבוצות שונות אשר באיזשהו אופן היה עליהן לשוב לבודפשט. האם זוכר אתה משהו בעניין זה? כי זה יכול היה להצביע על כך שאז בכל זאת הגיע לאוזניך רשות פיקוח וליווי מיוטנר והסט. כאן חזרה קטנה עד טאגה, אני לא מבין מה זה, אין לזה כל מובן. יועץ המשפטי, ומכאן תשובתך לשאלתו של זאסן. הנאשם קורא. אני יכול לומר לך על כך שאני יודע בדיוק נמרץ שאז היו העניינים לא קשורה על ידי כל קונץ וקינץ. זאת אני יודע, סליחה? לא היו העניינים קשורה, קוואגשס. מה? לא, es wurde früher geschlossen, שהיו הפרעות מכל מיני צדדים, מכל עבר. היו הפרעות מכל עבר. זאת אני זוכר עדיין, אינני זוכר מי הוא שהפריע, אני אפילו לא יודע אם זה יוטנר, זה ייתכן, אבל אני לא זוכר כבר. כל כך הרבה יחידות ומקומות הפריעו שכבר אינני זוכר בכלל. אתה יכול גם להכניס בשקט את יוטנר כאן, זה כבר בכלל לא חשוב. כל כך הרבה אנשים היו אלה אשר היה לי להתעסק איתם במשך שבועות. רק דבר אחד, הרייכספירר מעולם לא גער בי ולא ביקש ממני דין וחשבון. ראש משטרת הביטחון גם כן לא. כבר אמרתי לך לפני כן שהממונה הישיר עליי, גרופנפירר מולר, אף הוא לא. האנשים אשר איתם עסקתי בהונגריה, זאת אומרת פוליצייפירר וינקלמן, אף הוא לא. הוא אפילו בירך אותי לביצוע האלגנטי הזה. דוקטור וייזנמאייר, המיופה כוח מטעם הממלכה, בירך אותי לביצוע האלגנטי. דוקטור אנדלה, הכוונה היא לאנדרה. זאת הייתה הערת גם היועץ המשפטי וגם הנאשם. דוקטור אנדרה בירך אותי לביצוע האלגנטי, וכשאני אומר אנדרה, עליי לומר שעוד גם שתינו לחיים על העניין הזה.
ושתינו, זה היה יין שרף עשוי חלב סוסות. חלב סוסות. שתיתי זאת בפעם הראשונה. בגלל זה, רק בגלל זה אני עוד זוכר את השמחה הגדולה שהייתה לי להימצא במחיצתם של רמי מעלה, אנשי הממשלה ההונגרית, כי באותו יום, אני זוכר אם היה זו פעם ראשונה שהייתי איתם, בכל אופן שתיתי באותו יום יין שרף עשוי חלב סוסות, ואני זוכר על כן עוד את המעשה הזה. אני חושב שיש איזו טעות קלה בתרגום, מר רוזן. Die große Freude dieser prominenten Vertreter der ungarischen Regierung für diese Belange זה לא שהוא שמח להיות במחיצתם, אלא שמחתם הגדולה של הנציגים הפרומיננטים של הממשלה ההונגרית. זה יהיה תרגום יותר מדויק. נכון, תודה. טוב, אנחנו יכולים תמיד לחזור לנוסח הגרמני, הלא הוא הוקלט מפי הנאשם עצמו. שאלת היועץ המשפטי, האם הדברים נכונים? תשובת הנאשם. כן, אם כבר מאלצים אותי לקרוא את הדברים האלה כאן, אז בהזדמנות זאת אינני יכול לענות על כך בתשובת הן או לאו, אלא עליי לנקוט עמדה לכל פרשת הצעדה. אחרת לא יבוא לעולם ברור הערבוביה הזאת. היו אלה דברים אשר נאמרו בהשפעת היין, ומאחר ונכנס כוס, היו אלה דברי אמת ובדיה מעורבבים, ויש לברר את הדברים. אם כבר היה עליי כאן לקרוא את הכתוב, אז נדמה לי שיש לי הזכות, אם כבר נאלצתי לקרוא כאן את הכתוב, אז נדמה לי שיש לי הזכות לבקש להסביר את הדברים שאינני האחראי לכל הצעדה כולה, את החלק אשר אני האחראי לו, בו אודה ברצון כפי שעשיתי זאת גם לפנים. ולהסברת אב בית הדין, כן. עכשיו תגיד לי, ברכו אותך וזנמאייר ואנדרה ווינקלמן על זה שביצעת בהצלחה את הצעדה? Soviel ich mich entsinne, sind die ersten 1000 nach אני שואל אותך שאלה אחרת, תואיל לענות לי. האם ברכו אותך על ביצוע המוצלח, או כפי שאתה קורא לזה, האלגנטי של הצעדה? עד כמה שזוכר אני, הרי האלף הראשון Nein, das ist nicht wahr. Das ist eine schriftstellerische Ausschmückung dieser ganzen Angelegenheit. טוב, טוב, בסדר. לא, זה איננו נכון, זהו קישוט לתפארת השירה והספרות. שתית עם אנדרה בשמחה לציון המאורע הזה? יש עשוי חלב סוסות, כן. או שזה גם כן המציא זסן את היש הזה בשבילך? Das habe ich getrunken mit Endre, aber einige Monate vorher, anlässlich einer Festlichkeit, die er gegeben hat, wo auch Winkelmann dabei war, auf seinem Gut in Ungarn. Das war 2-3 Monate vorher gewesen. זאת שתיתי אומנם עם אנדרה, חודשים אחדים לפני כן, בנשף שערך אנדרה בחבילתו בהונגריה, גם נכח שם וינקלמן, היו אלה 2 או 3 חודשים לפני כן. היה זה כחודשיים או 3 חודשים לפני כן. והממונים עליך לא אמרו לך שהם מרוצים מביצוע הצעדה? Das konnten Sie nicht gesagt haben, weil meine Vorgesetzten es sehr Ja gut oder wissen. nein? Was sie konnten oder nicht konnten, interessiert uns nicht. Nein, das konnten Nein, Sie nicht es gesagt reicht. haben. לא יכלו לומר זאת מסיבה הזאת שדברי היועץ המשפטי כן או לא, לא מעניין אותנו מה שיכלו או לא יכלו. תשובת הנאשם לא יכלו לעשות זאת. טוב, עכשיו רצית לספר על חלקך בצעדה, ספר. Jawohl. Jawohl. כן, כן.
Ich sagte schon, dass ich von Berlin befohlen wurde nach Ungarn. In Ungarn hatte ich, so lautete der Befehl, zu beraten, wie so ein Fußmarsch durchzuführen wäre. Das habe ich getan. Ich habe bereits gesagt, wie ich mir das vorgestellt habe. Insofern stimmen sogar einige Sachen, die ich hier in diesen Sassenangelegenheiten vorgelesen hatte, mit den Tagen, die Abnahme der Tagesleistungen. Ich hatte mit dieser meiner Überbringung der Befehle des Chefs der Sicherheitspolizei des SD aus Berlin keinen Erfolg. Denn Winkelmann hatte mit Fesemeyer diese Angelegenheit weiterverfolgt und Fesemeyer ist es dann gewesen, der bei der ungarischen Regierung offiziell vorstellig geworden ist, wenigstens statt der 50.000, die von Berlin aus verlangt waren, als erste Rate 25.000 genehmigen zu wollen. Und diese Verhandlung hat Fesemeyer mit Salaschi, dem damaligen Staatschef, führen müssen. Fesemeyer hat dann den Auftrag bekommen von Winkelmann, die Einzelheiten mit dem Innenminister, nicht mit irgendeinem Minister, dessen Name mir entfallen ist, zu regeln. Fesemeyer ist mit Winkelmann übereingekommen, diese Detailfragen mit diesem Minister, ich glaube Kovac hieß er, zu regeln, was auch geschehen ist. Es sind 25.000 dann von der ungarischen Regierung zur Verfügung gestellt worden. Die Bedingung hieß, die hatte man auch mir in Berlin mitgegeben, arbeitsfähige, marschfähige, arbeitsfähige, männliche Juden. Diese Bedingungen wurden auch von Winkelmann und Fesemeyer gestellt. עמוד כאן בשביל התרגום. לפי הפקודה יצאתי אני מברלין להונגריה. בהונגריה הייתה הפקודה עליי לבוא ולייעץ בביצוע צעדה. את זאת עשיתי. כבר אמרתי זאת, איך תיארתי לי את הדברים. כאן אפילו תואמים במקומות אחדים הדברים שהוקראו כאן מתוך כתבי זסן, תואמים את האמת. עניין הטאגסלייסטונג, למשל. אני לא הצלחתי במשימה זו שהוטלה עליי להעביר את הפקודות של ראש משטרת הביטחון וההסד, כי וינקלמן וויזמאייר הם שהמשיכו לטפל בעניין זה. ובסופו של דבר היה זה ויזמאייר אשר השתדל אצל ממשלת הונגריה והשיג אצל ממשלת הונגריה כי במקום 50,000 היהודים אשר נדרשו מברלין ינתנו לפחות 25,000. זה היה ההסכם אשר הושג במשא ומתן בין ויזמאייר ובין סלאשי, מי שעמד אז בראש ממשלת הונגריה. אחר כך הורה וינקלמן לוויזמאייר להסדיר את הפרטים עם מיניסטר הפנים. לא, זה לא היה מיניסטר הפנים, זה היה איזשהו מיניסטר אחר. וכך הסדיר ויזמאייר עם אותו מיניסטר, נדמה לי שקובאץ' היה שמו, את דבר שילוח 25,000 היהודים האלה. התנאי אשר הוצג על ידי הונגריה, על ידי ממשלת הונגריה, ואשר גם מסרו לי עליו לפני צאתי מברלין הוא שיהיו אלה יהודים כשירים לעבודה וכשירים לצעדה. תנאי זה גם נכלל בהסכם שהסכים עליו ויזמאייר.
Die ersten Kontingente, die sich auf den Fußmarsch setzten, kamen auch sehr gut und sehr ordentlich zur Grenze an. Das waren einige Tausend gewesen. Aber die Lebensmitteldepots und die Raststellen, Übernachtungsstellen wurden dann im Laufe der Tage durch die ungarischen Exekutivorgane, die den Transport durchführten und verantwortlich waren dafür, nicht in dem Maße überholt und nachgefüllt, wie das notwendig gewesen wäre. Die ganze Angelegenheit artete schließlich dazu aus, dass die Federführung über diese Sache die Pfeilkreuzler übernahmen. Und damit war das Desaster da. Ich selber habe mit diesen Transporten nichts zu tun gehabt. Ich habe zwar im Anfang beratend tätig gewesen, so wie das der Befehl besagte. Es wurde aber nicht gemacht. Ich hatte auch keine Vollmachten. Und offenbar hat Winkelmann als höherer SS- und Polizeiführer auch keine Vollmachten, denn nicht er konnte den Transport, der von den Pfeilkreuzlern durchgeführt wurde, stoppen, sondern der ungarische Staatschef selber musste eines Tages dann diese Fußmärsche abstoppen. Ich darf darauf hinweisen, hätte ich auch nur im geringsten etwas damit zu tun gehabt, mit der tatsächlichen Durchführung der Transporte, dann hätte die Kommission unter Vorsitz von Dr. Breslauer, die die ganzen Angelegenheiten an Ort und Stelle untersucht hat, bestimmt meinen Namen oder irgendeinen Namen eines meiner Leute genannt und ich wäre ja im Bericht aufgeschieden. Dem ist nicht so. Das ist das, was ich im Wesentlichen dazu sagen darf. Die Idee zum Fußtreck stammt nicht von mir, sondern diese Idee wurde von den... Stammt von deutschen oder ungarischen Behörden? Da bin ich überfragt, das kann ich nicht sagen, aber ich weiß, dass diese Idee von Winkelmann vorgetragen wurde nach Berlin. Sie wissen heute nicht... Das ergibt sich auch aus der Urkunde. בינתיים יש פה מה לתרגם. הקבוצות הראשונות אשר יצאו לצעדה באמת הגיעו בסדר והיטב אל הגבול. היו אלה אלפים אחדים. אולם רשויות הביצוע ההונגריות, אשר זה היה מתפקידם לחדש את מלאי המזון ולדאוג למקומות הלינה והמנוחה, לא עשו זאת, לא ציידו ולא חידשו, וכך הידרדר המצב לכך שהביצוע נמסר ברעיון מצד גרמנים או מצד הונגרים. תשובת הנאשם, אינני יודע, אני יודע שווינקלמן העביר את ההצעה לברלין. זה גם נמצא במסמכים. ובכן, הטענה שלך היא שהיזמה לצעדה באה מהשלטונות הגרמניים, מווינקלמן. Ich kann das nur מה אתה אומר? aufgrund eines Dokumentes. לא, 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 מה אתה אני זוכר? אוכל לומר זאת רק על יסודו של מסמך. מה אתה זוכר? Erinnerlich ist mir gar nichts. Aber das Dokument besagt, dass auf Antrag, steht ja hier, auf Antrag hiesigen höheren SS- und Polizeiführers und Befehl des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD hat sich Obersturmbannführer Eichmann ist heute nach Budapest zurückgekehrt und so weiter. לזכור אני לא זוכר כלום, אבל במסמך כתוב כאן לפי הצעת המפקד הבכיר של ה-SS והמשטרה ולפי פקודת ראש משטרת הביטחון וה-SD יצא היום אוברשטורמנפיר אייכמן שוב לבודפשט. Und das nächste טוב, Dokument, טוב, בסדר, דוקומנטים אני יודע בעצמי. אני לא צריך אותך בשביל זה. אתה הלכת לראות את הצעדה וראית שתי גוויות, נכון? זאת אמרת. jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. בשביל מה הלכת לראות? Ich ging nicht den Fußmarsch anzuschauen, sondern ich fuhr von Budapest nach Wien.
לא הלכתי לראות את הצעדה, אני נסעתי מבודפשט לווינה. וראית את המחזה. כן, זה הוא אמר. כן, טוב. Jawohl. כן. ראית אנשים זקנים צועדים. ראית ילדים, נכון? Kleine Kinder, das weiß ich nicht. Nein, das denke ich. Kinder wurden ja gar nicht, sind ja gar nicht, sind selbst von den Feldkreuzern nicht auf den Marsch gesetzt worden. לא, Das ילדים, wäre zum ersten Mal. ילדים קטנים זאת אינני יודע, הילדים בכלל לא הוצעדו על ידי ההונגרים, זאת שומע אני בפעם הראשונה. So wie die Gruppen an die Grenze ankamen, על wurden ידי sie zur Arbeit סליחה, eingesetzt. על ידי אנשי צלב החץ. זה בא מפיך. So wie die Gruppen an die Grenze ankamen, wurden sie zur Arbeit eingesetzt, neben deutschen Frauen, Kinder und Greisen, denen sie Antitankfallen abzuheben helfen. Ich habe das nie verstanden. Bitte wie? לא הבין אותי, סליחה, כיצד? מאין אדוני מצטט עכשיו? מהלייף, אדוני, שהוא לא תיקן. כן. מה זה היה? לא הבנתי את המובא. טוב, אני אשאל את הנאשם עצמו. אתה זוכר שראית זקנים? Nein, ich kann mich an einzelne Bilder nicht entsinnen. לא, Das kann אינני ich auch זוכר nicht, תמונות של פריטים. dass נשים, אינך זוכר, aber וגם- ich sah wankende Gestalten, das stimmt. אני ראיתי דמויות אנשים כושלות. כושלים. טוב, אני רוצה לוותר על זה. אתה זוכר שבהיותך בבודפסט גרת בווילה של אשנר. אם אדוני עובר עכשיו מה המצב בכלל, מר האוזנר? Ob die Villa Asch... Pardon. לא, אנחנו נדון בזה אחרי ההפסקה. קרוב מאוד לנעילה, אדוני. כן, נפסיק עכשיו ל-20 דקה. בית משפט! הוא פשוט לחש את זה, אז לא שמעתי את זה. נראה מעניינת מאוד. זאת נקודה מעניינת מאוד, אבל אני לא שמעתי. הוא נתן לו רק לצאת לו. הוא לעזוב את זה, לעבור לעניין אחר. הוא הארץ זה
כן, בבקשה. אתה זוכר למי היה שייך הבית אשר בו גרת בבודפשט? Nein, das weiß ich nicht, aber ich weiß, wo ich gewohnt habe. לא זאת איני יודע, אולם אני יודע היכן גרתי. היכן גרת? Ich wohnte zuerst am Schwabenberg. Dort wurde ich auf Weisung des höheren SS- und Polizeiführers rausgekündigt. Er wies mir eine zweite Unterkunft nach, und zwar auf dem Rosenberg oder Rosenhügel in der Apostolhut in Budapest. תחילה גרתי בהר השבבים, אולם משם פוניתי לפי הוראת המפקד הבכיר לאס-אס ולמשטרה, והוא הקצה לי יחסון שני, וזה ברוזנהוגל בתל הר הורדים, ברחוב אפוסטול בבודפשט. הייתה שם גינה של עצי פרי? Jawohl, dort gab es einen großen Obstgarten. כן, שם היה גן פירות גדול. עבדו שם יהודים? Das habe ich hier erst wieder in Erinnerung bekommen. Ich hatte damals Schützenlöcher ausheben lassen. Nicht Löcher für Mörser, wie gesagt wurde, sondern das waren Schützenlöcher gewesen gegen Bombenangriffe. יהודים עבדו בזה? Das habe ich hier entnommen, jawohl. Es wurden... טוב, בסדר. Jawohl. כן, זאת הזכירו לי רק כאן. אני ציוויתי שם לחפור חפירות קלעים. לא היו אלה חפירות למרגמות כפי שנאמר כאן, אלא חפירות לקלעים. ולשאלה נוספת של היועץ המשפטי, כן, זאת השגתי כאן. סלאביק היה מנהל העבודה שם? Nein, Arbeitsleiter war er nicht gewesen, denn es gab ja weiter keine Arbeiten. Er war der zweite Hausmeister, möchte ich sagen. Es war ein ungarischer Hausmeister dort und Slavik war eben hier der Hausaufsicht, der die Hausaufsicht gehabt hat. לא, הוא לא היה מנהל עבודות שם, כי לא היו לו עבודות שם. הוא היה מעין חצרן שני, היה שם חצרן הונגרי, והוא היה מעין זה שפיקח על הבית. אני מדבר על פיקוח העבודות של החפירות. האם סלאביק לא פיקח על העבודות האלה? Das ist sicherlich möglich. Er wird gesagt haben, was und wo etwas zu machen ist. זה ייתכן מאוד, הוא בוודאי אמר מה והיכן יש לעשות. הייתה לך מכונית אמפיבית, נכון? Jawohl, einen Schwimmwagen nannte man das, den hatte ich. כן, רכב שט, רכב אמפיבי קראו לזה. והיה זה היה נהג לי. בשם טייטל. Das weiß ich nicht, der Name ist mir fremd. זאת איני יודע, השם זר באוזניי. אתה שמעת את השם מהנדס קולבה? Nein, habe ich nie gehört. לא, מעולם לא שמעתי. Höre ich jetzt zum ersten Mal. שם זה שומע אני אתה בפעם הראשונה. ועל מקרה שבו היה מעורב סלאביק עם נער יהודי, לא שמעת? לא שמעת שהוא נעצר על כך עוד לפני שנים? Nein, nie gehört. לא, Auch מעולם zum לא ersten Mal שמעתי. jetzt gehört. שמעתי זאת בפעם הראשונה עתה. ועל כל מקרה בו הוכה נער יהודי על אשמה של גניבת פרי, לא שמעת אף פעם. זאת סתם המצאה. Das habe ich auch hier zum ersten Mal gehört. אף פעם לא הגיע לידיעתך המקרה הזה.
שנער יהודי הוכה עד מוות ונשלח לדנובה מביתך. Das habe ich erstens nie gehört, sondern hier zum ersten Mal und es ist ausgeschlossen. Mehr kann ich dazu nicht sagen. ausgeschlossen. אף זאת שמעתי כאן בפעם הראשונה, ולאחר שאלה נוספת, לא שמעתי זאת מעולם ראשית, ושנית זה מן הנמנע. שמעת את עדותו של העד גורדון כאן בבית המשפט. אתה רוצה להגיד שהוא שיקר מא' ועד ת'? Ich habe diese Aussage gehört, ich war erstaunt und ich war entsetzt zu gleicher Zeit. Ich kann eine Zeugenaussage nicht als unwahr bezeichnen, weil er ja vereidigt, weil er ja einen Eid geleistet hat. Aber ich weiß aus eigener Erfahrung zu gut, wie man Dinge durcheinander bringt, wie man etwas glaubt und sich hinein verrennt und es als unumstößlich betrachtet. Und in Wahrheit muss man sich dann sagen, ja, da habe ich mich geirrt. Die Aussage des Zeugen Gordon muss ich in allen Punkten von mir weisen, denn so etwas habe ich nie getan, auch nie gehört und nie gesehen. כן, כששמעתי עדות זו, השתוממתי ונבהלתי. לא הייתי רוצה לכנות עדות זו עדות כוזבת, כי העד הלא נשבע עליה, אולם מניסיוני מיטיב אני לדעת כיצד מערבבים דברים, כיצד סוברים ונכנסים אחר כך אל תוך הסברה וחושבים כי היא אינה ניתנת לערעור עוד. אולם עליי לדחות עדות זו בכל פסקאותיה. לא עשיתי דבר כזה, לא שמעתי ולא ראיתי דבר כזה. אני רוצה שתזהה לנו את תמונתו של עוזרך נובק. אני מבקש את ת' 1147. כן, כן. תסתכל בתמונה הזאת. אתה מכיר את האיש הזה? Ja, das ist Novak. כן, זהו נובק. אני מבקש להחזיר למעטפה. כן, כן. האם זה ישנו בפרוטוקול? מזהה את... כן. סיפרת לנו על פגישתך עם המופתי ושהוא היה בחברת כמה אנשים אחרים. אתה זוכר שאחד מהם כונה בשם היידריש של המזרח הקרוב, נכון?
Jawohl, dessen entsinne ich mich. כן, בכך אני נזכר. וקבוצה זאת עברה קורס מזורז במשרדי הגסטאפו. נכון? Kurs möchte ich nicht sagen, sondern sie hatten informativ durch die Dezernate des Amtes 4, vielleicht auch noch der anderen Ämter durchzugehen, jawohl. קורס, לא הייתי אומר לזאת, אלא היה עליהם לעבור על פני המחלקות של המשרד 4 ואולי אף של משרדים אחרים לשם קבלת ידיעות, כן. תוכל לאשר את המשפט הזה. Sie wurden gewissermaßen im Schnellverfahren zu Experten einer allfälligen im Nahen Osten zu errichten Gestapo umgeschustert. Ich habe das nicht verstanden, bitte, das ist nicht durchgekommen. בבקשה, אז תואיל לקרוא את מה שאני מראה לך בעמוד 653 של כתב יד זסן מודגש על ידי. החליפו מקצועם בתהליך מהיר לכהן מומחים של גסטאפו במזרח התיכון אשר אולי תוקן. רק שתי השורות האלה, זה נכון מה שכתוב פה? Diese beiden Zeilen. Moment bitte. כן, Wurden שתי gewissermaßen שורות אלו. Schnellverfahren zu Experten einer allfälligen Nahen Osten zu richten, Gestapo umgeschustert. Diese beiden Zeilen stimmen, ja. Was davor stimmt, das ist nicht... טוב, רק שתי השורות שתי האלה. שורות אלו נכונות, כן, מה שכתוב לפניהן אינו נכון. טוב, בסדר, אני רוצה את שתי השורות האלה. אני מבקש לתרגם. בעמוד 653, השורות ה... תרגמת? תודה רבה. אני מבקש שתתאים חזרה. Herr Jafar, welche Zeilen es sind? המותר לי לדעת אילו שורות הן. 653. Ja, wo da? 600. Sie wurden gewissermaßen da. אולי אפשר לשמוע את זה עוד כן, פעם אתה אמרת את זה בגרמנית עוד פעם. Sie wurden gewissermaßen... Sie wurden gewissermaßen im Schnellverfahren zu Experten einer allfälligen im Nahen Osten zu errichteten Gestapo umgeschustert. החליפו מקצועם במעין תהליך מהיר למומחים של גסטאפו אותה יש אולי לכונן במזרח התיכון. Sie wurden umgeschustert. עברו הכשרה, כן, להבדיל, כן. umgeschustert? אמרתי החליפו מקצוע, אבל... אתה זוכר שפעם הגיעה הצעה שמישהו ממשרדך יהיה יועץ למופתי הגדול לאחר הניצחון. Ich erinnere mich nicht, aber es wäre sicherlich zwangsläufig so gekommen, das kann ich wohl sagen. Erinnern tue ich mich nicht daran. איני נזכר, אולם מן ההכרח היה ודאי כי הדברים יתפתחו בכיוון זה, אולם איני נזכר, לא אוכל לומר דבר על כך. בכל אופן לא תוכל להכחיש את דבריו של ויסליצני בעניין זה שההצעה הזאת הועברה אליו, שהוא יהיה היועץ של המופתי. Ich glaube, dass das von Wislizeni auch Fantastereien sind, denn um jene Zeit konnte personalmäßig nichts vorgeschlagen werden und wenn, so wäre Wislizeni der Letzte gewesen, der eine solche Kommandierung nicht mit Freuden aufgegriffen hätte, schon wegen der Neuartigkeit der Umgebung, der Reise und so weiter. אני סבור שאלה הם דימויים של ויסליצני. כבר מבחינת כוח האדם לא היה אז מקום להמלצות כאלה. אולם אני סבור כי ויסליצני היה האחרון אשר לא היה שש לקראת שיגור כזה,
כבר בגלל עצם החידוש אשר בסביבה, בנסיעה וכולי. כן, זה גם ויסליצני עצמו אומר שהוא לא שש לאפשרות הזאת. אבל תסכים איתי שהוא יכול היה לשמוע את זה רק מפיך. שבכלל קיימת הצעה כזאת. Das hätte er nicht nur aus meinem Munde hören können, sondern auch von Müller direkt, denn Wislitzeni hat ja או Müller direkt ממך או berichtet. ממילר אתה רוצה להגיד. Hätte er es hören können, jawohl. Aber es ist טוב um מאוד, jede Zeit... מספיק. זאת לא היה יכול לשמוע רק מפי, אלא אף מפי מולר, כי ויסליצני הלא כאן הופסק, וכן, הוא יכול היה לשמוע זאת. עכשיו, הקשרים שלך עם קלטנברונר היו קשרים קרבים. עוד בשנת 41 יכולת להמליץ עליו, על אחד מעוזריך קראוס, באופן אישי וישיר, למרות שכבר אז לא היה מגע בינך ובין קלטנברונר. לא, רק להגיש. Jawohl, das was hier drin steht stimmt. Es ist der Hauptsturmführer Kraus gewesen, der als לא מעניין Ehrenamtlicher אותי Formführer תוכן tätig המכתב war. הזה, מעניין אותי אם היו קשרים כאלה שאתה יכולת להתערב אישית אצל קלטנברונר להעלאה בדרגה של אחד האנשים אשר בעבר שיתפו איתך פעולה. כן, מה שכתוב כאן נכון, היה זה האופשטורמפירר קראוס. זה יהיה תו 1431. Jawohl, das war eine dienstliche Angelegenheit und ich habe den Beförderungsvorschlag, Kaltenbrunner unterbreitet. כן, היה זה עניין רשמי שבשירות, ואת ההמלצה להעלה בדרגה אני הגשתי לקלטנברונר. והיחסים הטובים עם קלטנברונר נשארו כל הזמן, לא התקלקלו. Mit der Einschränkung, dass ab dem Augenblick er mein Vorgesetzter war, der Verkehr rein dienstlich gewesen ist und nicht mehr privat wie früher. כן, וזאת בהסתייגות האחת, כי מרגע בו הפך לממונה עליי, היה המגע רשמי גרידא ולא עוד פרטי כמקודם. האם היית ממונה על קראוס בווינה? Ich war nicht der Vorgesetzte von Kraus gewesen, sondern der Vorgesetzte war der Inspekteur der Sicherheitspolizei des SD. Ich war aber mit Kraus befreundet gewesen. לא הייתי הממונה על קראוס, כי אם הממונה עליו היה המפקח על משטרת הביטחון והאסדה, אולם אני הייתי בידידות עם קראוס. אז זה לא היה עניין של רגיל של שירות, אלא עניין אישי, המלצה אישית, כן? Kaltenbrunner gegenüber nicht privater Natur, aber Kraus gegenüber privater Natur. כלפי קלטנברונר לא אישי, לא פרטי, אולם כלפי קראוס זה היה בעל מהות פרטית. Ich wollte nur hinzufügen, dass ich hier Kraus die Gefälligkeit gemacht habe, er hat mich darum gebeten gehabt. רציתי רק להוסיף, כי כאן עשיתי לקראוס טובה, אותה ביקש ממני קודם לכן.
אבל כתבת את האמת, זה לא רק עשית לו טובה. כתבת על קראוס את האמת. Das ist die Wahrheit gewesen, denn als ich in Österreich gewesen bin, hatte Kraus ja den Auswanderungsfonds ehrenhalber geführt gehabt. Das stimmt. כן, זו הייתה האמת, כי בהיותי באוסטריה הלא ניהל קראוס את קרן ההגירה מתפקיד של כבוד, כמתנדב. סיפרת לנו על כך שענייני היהודים היו צריכים להיות בהסוואה גם כלפי משרד החוץ הגרמני. תסכים איתי ששיטת הסוואה הזאת הונהגה גם כלפי מדינות אחרות, למשל כלפי הסלובקים. Das habe ich nie geleugnet. Es hat ja Himmler befohlen gehabt. זאת מעולם לא הכחשתי, הימלר הלא ציווה על הדבר. אבל אתה ביצעת את זה. Nicht nur ich alleine muss, führt אני es durch, שואל jeder עליך, muss אתה נאשם כאן ולא אחרים. לא רק אני בגפי, כל אחד. כאשר הממשלה הסלובקית רצתה לשלוח נציגים לבקר אצל היהודים ששילחו למזרח, היית אתה שמנעת את זה, נכון? Ich war nicht derjenige, der es vereitelte, sondern ich habe berichtet, wie ich mich zu verhalten habe und habe gemäß den erhaltenen Weisungen und Befehlen dann verfahren. אני לא הייתי האיש אשר הכשיל זאת, אלא אני דיווחתי כיצד עליי לנהוג, ולאחר מכן נהגתי בהתאם לפקודות ולהוראות אשר קיבלתי. ואתה הצעת להפנות את השלטונות הסלובקים למאמרים של פיאלה ולגלויות של המגורשים. Jawohl, genau wie es mir befohlen wurde. כן, בדיוק כפי שצוויתי על כך. ואתה חתמת על המכתב שאין שחר לדאגות של השלטונות הסלובקים לגורל היהודים ששולחו ואין כל צורך לדאוג להם. נכון? Jawohl, das war die erhaltene Sprachregelung, deren ich mich zu bedienen hatte. כן, היה זה הניב, הסדר הדיבור אותו קיבלתי ובו היה עליי להשתמש. וכלפי השלטונות הסלובקים הצעת לומר שמה שמספרים על גורל היהודים אלה רק סיפורי זוועות. גרויל מרשי. Jawohl, auch das wurde befohlen. כן, אף על כך ניתנה הפקודה. וכאשר צריך היה להראות לצלב האדום איזה מחנה יהודי, אז הבאת אותם לטרזינשטט. Jawohl, ich hatte erklärt, dass Himmler aus diesem Grunde Theresienstadt ja umgewandelt hat. כן, אני הלא הסברתי שמסיבה זו הפך הימלר את פניה של טרזין. ובכן, מנגנון ההטעיה פעל בכל הכיוונים, גם כלפי ממשלות זרות, גם כלפי שלטונות הרייך וגם כלפי היהודים עצמם, נכון? Jawohl, mit einer Einschränkung, Juden gegenüber nicht immer, soweit es sich um die jüdischen Funktionäre handelt, mit denen ich dauernd zu tun gehabt habe, konnte ich natürlich diese Befehle nicht so zur Durchführung bringen, wie ich sie erhalten habe und weitergeben, sondern hier ist die Sache schon etwas offener besprochen worden, weil mir das die jüdischen Funktionäre ja gar nicht abgenommen hätten, was mir befohlen wurde zu sagen. כן, רק בהסתייגות האחת, כי
לא תמיד זה היה כך בעניין היהודים, כי הלא העסקנים היהודים לא תמיד היו מקבלים זאת, לא יכולתי לבצע זאת כך כפי שצוויתי, כי הלא העסקנים היהודים לא היו מקבלים מפי אילו אמרתי את אשר צוויתי. ולכן שם דיברתי, רגע אחד, שם דיברתי יותר בגלוי. כן. עליי לתקן את דבריי. כן. Ich muss mich verbessern, nicht die Mehrzahl jüdischer Funktionäre, sondern die Einzahl, denn es war ein einziger gewesen, dem ich das gesagt habe. עליי לתקן דבריי, לא עסקנים יהודיים ברבים, כי אם במספר יחיד, כי היה זה עסקן אחת ויחיד, עוד לא אמרתי זאת. טוב. אתמול השארת לנו את עיקרי הדברים שנרשמו מפיך בישיבה בסוף מרץ 44. באותה ישיבה הבטחת ליהודים שלא יאונה להם כל רע, שהם לא יגורשו, שאלה הן רק פעולות זמניות ושאחרי המלחמה יחזרו כל החיים היהודים לתקינותם, וזאת בשעה שידעת שתפקידך לגרש את כל היהודים מהונגריה לאושוויץ. זה לא הטעיה? Ich wusste um jene Zeit nicht, dass sie nach Auschwitz abtransportiert werden, das hatte ich schon gesagt. Ich wusste aber, dass sie deportiert werden und hatte zu dieser Erklärung... אבל אמרת להם את ההפך, אמרת שלא יקרה להם שום דבר, שהם לא ישולחו מהונגריה. Jawohl, dazu hatte ich den Befehl. וזה אתה האדם אשר אומר שמעולם לא העלה דבר שקר על פיו. בעת ההיא לא ידעתי כי מגרשים אותם לאושוויץ, זאת כבר אמרתי, אולם ידעתי כי מגרשים אותם, ולהצהרה זו, לאחר שאלת היועץ המשפטי אם אמר את ההפך, כן, על כך הייתה בידי הפקודה. Hier hatte ich nicht selbst zu entscheiden, sondern stand unter dem Zwang und unter dem Druck der Befehlsgebung meiner Vorgesetzten. כאן לא היה עליי להחליט בעצמי, אלא עמדתי תחת הכפייה והלחץ של מתן הפקודות של הממונים עליי. תסכים איתי שהחרקטריסטיקה הזאת שנתת לעצמך לזסן, אני קורא לך 3 שורות מעמוד 48 בסוף, שהיא נכונה. Und so haben die Juden an sich schon recht, wahrheitsgemäß. Man hat einen Jesuiten hereingesetzt, der unermüdlich war, der stets seine Feuer dort spielen ließ, wo er auch in etwa einen Widerstand verspürte. Der stets was? Der stets seine? Den stets seine Feuer dort spielen ließ, wo er auch nur in etwa einen Widerstand verspürte. וכאן הקטע הנוסף שכבר דיברנו עליו, ich war kein normaler Befehlsempfänger, dann wäre ich ein Trottel gewesen, sondern ich habe mitgedacht, ich war ein Idealist gewesen. תסתכל. תסכים איתי שזאת היא חרקטריסטיקה נכונה.
bitte die Seite, die ich hier bekommen habe, da finde ich das nicht drauf. אנא העמוד אותו קיבלתי כאן, בוא איני מוצא זאת. Ah, hier, ist die Seite umgedreht. Ja, ja. כן, כן, זה מעבר לדף. השורה האחרונה לפני זה. Jawohl. כן. Dass ich ein Idealist gewesen bin, das gebe ich zu. Aber dass die anderen Angelegenheiten hier wortwörtlich stimmen, das kann ich nicht zugeben, weil ich das nicht weiß. Ob das richtig ist oder ob das nicht richtig ist. Aber dass ich ein Idealist gewesen bin, dass ich den Befehlen gehorsam war und den Befehlen nachgekommen bin, das habe ich ja auch hier erklärt. Das muss ich bekennen. בבקשה. איפה מסומנים העמודים? 48 למטה. כן, אבל המספר אינו... Und so haben die Juden an sich schon recht. כתוב למטה בשורה שלפני האחרונה בעמוד 48. וכך בעצם צודקים היהודים בהתאם לאמת, הושיבו שם בין הכת הישועית, אשר פעל ללא חת, אשר הבעיר תמיד את אישו שם, איפה שרק סבר כי הבחין בהתנגדות. ללא לאות, der unermüdlich war. ללא לאות. כן? תגמור בטובך את לא הייתי מקבל פקודות רגיל, כי הייתי פתי, כי אחרת כי אחרת הייתי פתי, אלא אני השתתפתי בחשיבה, הייתי אידיאליסט. כי הייתי, דברי הנאשם, כי הייתי אידיאליסט, בכך אני מודה, אולם אם נכונים כל העניינים האחרים כאן בנוסחם המילולי, זאת לא אוכל לדעת, זאת לא אוכל לומר, כי אני יודע אם הדברים נכונים או אינם נכונים. על כל פנים, כי הייתי אידיאליסט, כי צייתתי לפקודות, על כך הודיתי, ועל כך עליי להודות גם כאן. אתה סיפרת כאן בבית המשפט שאתה מבקש כי תינתן לך הזדמנות לכתוב ספר ובו תכנה את הילד בשמו ותקרא למה שנעשה כלפי היהודים כאחד הפשעים הגדולים ביותר אשר נעשו אי פעם בתולדות המין האנושי. Jawohl, das habe ich erklärt. כן, זאת הצהרתי. תסכים איתי שהספר אשר תכננת להוציא יחד עם זאסן ב-57 בארגנטינה, או הספר אשר כתבת עוד בחייו של היידריש באותו עניין, לא היו נותנים ביטוי למחשבה הזאת. Nein, die hätten diesen Gedanken nicht zum Ausdruck gebracht, aus Das wird mehreren reichen. Gründen. Das wird כן, reichen. הם לא היו מבטאים רעיון זה, מהסיבות כלקמן. הם היו היועץ מבטאים המשפטי את זה המחשבה. יספיק. מכמה סיבות. עוד וכמה.
הם היו מבטאים את הרעיון שהפעולות נגד היהודים היו דרושות להגנת העם הגרמני והדם הגרמני. נכון? Nein, wenn es nach mir gegangen wäre, wäre es eine klare, nackte, sachliche Feststellung geworden. Ohne eigenes Kommentar. כן, אילו התנהלו הדברים לפי רוחי, כי אז הייתה זאת קביעת עובדות ברורה, עניינית, ללא פירושים אישיים. תסכים איתי שהם היו נותנים ביטוי לעמדה הבאה. Unsere Aufgabe für unser Blut, für unser Volk, für die Freiheit der Völker hätten wir erfüllt, hätten wir den schlauesten Geist der heute lebenden Menschheit vernichtet. Kann ich das bitte nachlesen? Ja, Sie können sich anschauen. אחר משימתנו למען דמנו, למען עמנו, למען חירות העמים, היינו מקיימים אילו השמדנו את הרוח הערמומית ביותר אשר בקרב האנושות החיה כיום. Unsere Aufgabe, nur diese Zeilen da. Jawohl. כן. Ob diese Worte von mir sind, weiß ich nicht. Da bitte ich darum, dass man mir das Tonband vorlegt. Denn ich glaube nicht, dass ich das in dieser Schärfe gesagt habe, dass das in dieser Schärfe von mir stammt. Das halte ich für undenkbar. Das halte ich schon deswegen für undenkbar, weil ich habe jetzt in den letzten Tagen einen kleinen Querschnitt mir besorgt aus diesen Büchern. Wenn man nämlich diese Bücher liest, dann ist der Eindruck ein völlig anderer, als wie wenn hier irgendwie ein Satz herausgezogen wird aus dem Ganzen. Ich weiß ja gar nicht, von wem der Satz stammt. אני שואל אותך אם זאת הייתה רוח הדברים. כן. רגע אחד. שב. אם יצאו מילים אלו מפי, איני יודע, וכאן עליי לבקש כי יוגש לי סרט ההקלטה, כי איני סבור שהתבטאתי בחריפות זו. זה הרי לא ייתכן להניח שהתבטאתי כך, ומשום כך אני ראיתי כאן בעת האחרונה ועשיתי לי חתך קטן מתוך הספרים אותם קראתי, ואם קוראים ספרים אלה הרי מתקבל הרושם כי הדברים האלה לא יכלו לצאת מפי. איני יודע הלא מפי מי יצאו. הוא אומר שאם קוראים את הכל ביחד, אז הרושם הוא אחר מאשר הם מוציאים פסוקים מתוך הקשר הדברים. עכשיו ענה על השאלה הזאת, האם זאת הייתה? האם זאת היא רוח הדברים, אם גם לא הביטוי המילולי כפי שאתה אומר? Nein, auch Sinn und Geist ist hier überspitzt. Man müsste dazu wissen, wieso es überhaupt zu diesen Angelegenheiten gekommen ist, dann würde man die Sache schon besser verstehen. אתה רוצה שאגיש את כל הכרכים לבית המשפט? אני מוכן לעשות את זה. אתה מבקש זאת? Nein, ich habe sie selbst noch gar nicht mal durchgelesen, diese Bände,
Aber ich sage so viel, dass ich mich dazu nicht bekenne zu diesen Sachen und nicht bekennen kann, weil ich keine Kontrollmöglichkeit habe, ob das auch stimmt. Ja. Ich bin der Letzte, der irgendwie sich vor einer Sache, die er gesprochen oder geschrieben hat, drücken würde. Ich glaube, es hinlänglich bewiesen zu haben, auch vor diesem Gerichtshof. Aber ich kann doch nicht zugeben, etwas, was hier vor Jahr und Tag geschrieben wurde, ob das meinem, und ich nicht einmal den Beweis habe, ob das meinem Mund und meinem Denken entsprochen hat. Meinem Denken und meinem Wunsch und meinem Wollen entsprach eine nüchterne, klare Niederlegung. Aber die war offenbar in Buchform nicht erwünscht gewesen, weil sie ein zu stures Amtsdeutsch gehabt hätte und nicht gelesen worden wäre. לא המשמעות ואף לא רוח הדברים. היה צריך לדעת כיצד הגיעו הדברים לכך, ואז ייטיבו להבין על סמך הדברים כולם. על שאלת היועץ המשפטי אם להגיש את הכל, לא, אני בעצמי טרם קראתי כרכים אלה. אולם אני אומר כי איני מודה ואיני יכול להודות בדברים אלה שיצאו מפי בהיעדר אפשרות ביקורת. אני הלא אחרון... שדברים אלה יצאו מפי בוודאי, לא? אתה אמרת אינני יכול להודות בדברים אלה שיצאו מפי. אני יכול להודות שדברים אלה יצאו מפי, נכון? מה היה הגרמנית במימון? אז בכלל אין פה יצא מפי. בהיעדר אפשרות ביקורת, אני הלא האחרון שהיה משתמט מלקבל על עצמי דברים, אפילו כאן בבית משפט זה. אולם אחרי שנים רבות כל כך, אוכל לשמוע את זה בגרמנית, לא יכולתי לרשום אותו. אם זה יצא מפי והלם את חשיבתי, את כוונתי ורצוני היה הולם תיאור יבש וברור, אולם זה כנראה היה הגרמנית המשרדית שלי לא הייתה כנראה הולמת את הספר והדברים לא היו נקראים. עוד נשאלת על... פרוטוקול. אני סיימתי חקירתי, עכשיו ברשות בית המשפט. בקשתי היא כי בית המשפט ירשה לי להגיש לשם בדיקה חזותית את אותם הקטעים ממה שנקרא כתב יד זסן, אשר הנאשם לא כפר כי אמר משהו כיוצא בזה, או דברים ברוח זאת, או דברים כאלה, אבל אולי לא בדיוק בסגנון כזה, כדי שבית המשפט יוכל להיווכח שכל הקטעים הללו מצויים בהם ובסביבתם הקרובה תיקונים בכתב ידו שהם עברו ביקורת, נבדקו ובדרך זאת גם אומצו על ידי הנאשם. ואם היה פקפוק בליבו של רוב בית המשפט לקבל קטעים אלה לפני שהנאשם עלה על הדוכן להעיד, שמא אולי גם על ידי כך
כופים על הנאשם מתן עדות או מתן הבאת עדים להזמת הקטעים האלה? הרי בינתיים הוא בעצמו בחר לתת עדות. הוא אישר נכונות מרבית הדברים. לטענתנו הדברים האלה חשובים ביותר. רגע, סליחה לפני שאדוני, רק לשם הבנת הבקשה הזאת. יכול להיות שיש פה קטעים שאין בהם בכלל תיקונים ושביחס אליהם הוא אמר זה בערך נכון. אדוני הזכיר אותם הקטעים שבהם יש תיקונים. כן. אני מדבר כרגע על הקטעים שיש בהם תיקונים או בהם או בסביבתם הקרובה. כלומר כך שהדבר מעיד שגם קטע זה בהכרח עבר את ביקורתו וזיהויו של הנאשם. הנאשם אומנם דיבר על התיקונים האלה בעדותו ואישר שבקטעים הללו ובסביבתם מצויים תיקונים בכתב ידו, אבל אין דומה אישור כללי כזה לבדיקה מפורטת עד כמה מדוקדקת הייתה הביקורת של הנאשם על מה שהוצג לו, ודבר זה יתאפשר לבית המשפט רק אם יראה את מלאכתו של הנאשם בתוך הקטעים עצמם. לכן נראה לי שכדי לשקול את מהימנות הדברים וכדי להשתכנע כי אמנם הדברים הללו של הנאשם, חשוב הדבר שבית המשפט יראה לנגד עיניו את כתב היד ואת סימוני התיקונים של הנאשם. זה לא יוסיף עכשיו הרבה, בין כך הקטעים הם בתוך הפרוטוקול. מבחינת מציאות הדברים באוזני בית המשפט אין כבר כל הבדל. מבחינת האפשרות לבדוק את הביקורת שהנאשם עשה על הדברים בשעה שנאמרו ולפני שהיה לו עניין להחליש אותם או להפיג אותם, יש חשיבות רבה שבית המשפט יראה ממש במו עיניו מה עשה הנאשם באותם הקטעים. מר הרסנר, כדי שהדברים יהיו ברורים, אני יכול לתאר לעצמי בקשה להגיש קטעים אלה אחת משתי מטרות, יכול להיות עוד, אבל בכל אופן אחת משתיים. מה שאדוני מבקש זה להגיש אותם כראיה מטעם הקטגוריה, בשלב זה. כך נראה לי. אפשרות שנייה הייתה להגיש אותם לשם הבנת העדות של הנאשם. כשהוא אומר זה פחות או יותר נכון, זה לא באופן מילולי נכון, אז יכול להיות חשוב לעיין, כמו שאדוני אומר, עיון חזותי, כדי לראות מה פה עיקר הדברים, וגם התיקונים יכולים להיות חשובים בקשר לזה. כן. אני מבין שהבקשה של אדוני היא הדרך הראשונה. גם הדרך השנייה עם כל הכבוד טוב, תהיה אבל מטעם הראשונה הקטגוריה. היא יותר קיצונית, כן? כי אם מותר לי לנסח את זה באופן אלטרנטיבי, אז הייתי עושה זאת. בקשתי העיקרית היא הראשונה. כן. בקשתי האלטרנטיבית היא השנייה. מפני שקשר מהבקשה הראשונה, אני כשלעצמי רואה מכשול פורמלי בשלב זה. אנחנו עומדים בפרשת ההגנה.
זה בכל אופן דבר מאוד לא רגיל שתוגש עכשיו ראייה חדשה מטעם הקטגוריה בלי כל קשר עם העדות של הנאשם. בוודאי, אילו הנאשם לא היה מעיד, כן. ולא היה אומר מה שאמר על הקטעים האלה, לא הייתי יכול לבוא בכלל בבקשה הזאת. הבקשה הזאת היא אפשרית מפני שהנאשם לא כפר מעיקרה בקטעים האלה, אלא הוא אמר, נכון, משהו מעין זה, בערך כך רוח הדברים, התיקונים הם שלי. ובכן, חשוב שבית המשפט יראה מה נעשה כאן באותם הקטעים. עכשיו בית המשפט שמע, אבל מה התיקונים שנעשו, כדי שיוכל להעריך ולשקול אם אמנם הנאשם שם עשה איזה תיקוני קשקושים קלים. יש הבדל אם הוא תיקן פסיק, או אם הוא תיקן והוסיף מילים ושורות. וזאת, אדוני אומר, הוא יכול לעשות גם בשלב זה, כמו הגשת כל מסמך אחר. כך אני חושב, מפני קודם לא יכולתי, בית המשפט שלל ממני את האפשרות להגיש את כתב היד. עכשיו, אינני יכול לחזור עם אותה בקשה, ממש מפני שבית המשפט פעם פסק לגבי בקשתי. אבל עכשיו הצגתי את הדברים לנאשם. הוא לא כפר שהקטעים האלה מכילים א' את דבריו, ב' את תיקוניו. עכשיו אני מבקש שבית המשפט יראה באיזה מידה הם מכילים את תיקוניו, כדי שיוכל להשתכנע באיזה מידה נתן את דעתו על תיקון הדברים לאחר ששמע תדפיס השמעתם. כן. כן, דוקטור סלציוס. מה אדוני משיב על בקשה זו? Dieses Beweismittel ist wohl unzulässig, wenn es hier als Dokument nachträglich eingeführt werden soll. Dieser Antrag kommt zu spät. Wenn nun jetzt ein Teil eingereicht werden soll, einzelne Blätter, so wird das aus dem ganzen Zusammenhang herausgerissen, nicht bezüglich des Inhalts, sondern auch bezüglich der Korrekturen. Der Angeklagte hat wiederholt betont, es sind große Partien, die ich teils überhaupt nicht gesehen habe, und diese Teile stammen auch nicht von mir. Man muss also dann müsste man schon sämtliche 17 Bände haben und nun feststellen, wie weit ist die Korrektur gegangen. Welche eingehenden Korrekturen als Korrekturfahnen hat er angefertigt? Denn wenn man sich einen Eindruck verschaffen will, welches die Art der Korrektur ist, dann muss man gerade diese Korrekturfahnen ja doch sehr sorgfältig lesen. Man sieht ja schon, dass an dem letzten Band, der von ihm selbst geschrieben ist, derartige Übertreibungen nicht vorhanden sind, wie sie hier im Text erscheinen. Wenn der Angeklagte sagt, der Ankläger sagt, der Angeklagte hätte nicht bestritten, dass das von ihm ist. Er hat es wohl bestritten, er hat es nur in einer höflicheren und vorsichtigeren Form gemacht und gesagt, ich kann mich nicht festlegen, es mag sein, es mag nichts sein. Und wir haben schon gehört, er stand unter Alkohol, man hat ihn provoziert, Dinge zu sagen. Das kann man jetzt nicht hier auf diese Weise einbringen und das umgehen, was eigentlich nötig gewesen wäre, nämlich den Zeugen Sassen hinzubringen. Das war der beste Beweis, das ist die Golden Rule. Davon hätte die Anklage Gebrauch machen sollen. Warum das nicht geschehen ist, ist mir unverständlich, es wird wohl seine Gründe haben. Ich beantrage also, den Antrag abzulehnen. ראיה זו אינה קבילה. אם היא צריכה להיות מוגשת כאן כמסמך אם
עומדים להגיש כאן חלק, דהיינו עמודים נפרדים אשר נתלשו מן ההקשר, לא רק לגבי התוכן, כי אם אף לגבי התיקונים. הרי הנאשם חזר והתאים כאן כי קיימים חלקים גדולים או קטעים גדולים אשר בחלקם לא ראה אותם כלל ואשר בחלקם אינם באים מפרי עיתו. אם כך צריך היה אפוא להגיש את כל 17 הכרכים כדי לראות עד היכן הרחיק לכת במלאכת התיקון. אילו רצו לראות את ההגהות כדי להתרשם איזה סוג תיקונים נעשה, כי אז צריך היה לקרוא את ההגהות כולן. כי הלא מתוך הכרך האחרון אשר הוא מפרי עיתו של הנאשם אפשר לראות אילו גוזמאות היו כלולים כאן כמו כאן בנוסח אשר נקרא. התובע אמר כי הנאשם לא הכחיש את תוכן הכתוב, ואומנם הכחיש זאת הנאשם, הוא רק עשה זאת בצורה אדיבה יותר. הוא אמר ייתכן שכן, ייתכן שלא, דובר על השפעת הכהל. אי אפשר להגיש את הראייה הזאת עתה ולא לעשות את אשר צריך היה לעשות, והוא להביא את זסן עצמו, הלא זהו כלל הזהב. התביעה לא עשתה זאת, איני יודע מדוע לא עשתה זאת, אך היו לה בוודאי סיבות משלה לכך. על כן מבקש אני לדחות את הבקשה. מר האוזנר, רק לשם הבהרה עוד, נדמה לי שזה כבר התברר בשלב הקודם של הטענות מסמך זסן. ההגהות האלה, אלה שיש בידיכם הוגשו לנו, נכון? כולן. כולן. וזה כרבע או שליש מכל מספר ההגהות לפי המספרים. האם זה נכון? בערך ככה, כן. משהו קורא קורקטור פאנן. משהו קורא קורקטור פאנן, מה שיש לנו הגשנו. כן, אבל לפי המספרים. היו קרוב ל-200 עד כמה שאני זוכר, לפעמים אלה הן הערות. כן, כן. ארוכות או קצרות? ארוכות, לפעמים הן הרבה יותר קצרות מן התיקונים המצויים בתוך כתב היד. כן, זה ברור. אבל בכלל לא ידוע אם נכתבו יתר ההערות. לנו לא ידוע, אנחנו חוץ מהסימון של מספרים, זה הרמז היחידי שקיים דבר כזה או שרצה לכתוב דבר כזה. לנו לא ידוע, שום דבר יותר. כל מה שיש לנו הבאנו כהצעה לבית המשפט ומסרנו לסנגור. כן. אין לנו יותר מזה. כן. טוב, אני חושב שיהיה נוח לנו בכל אופן אם נפסיק עכשיו את הישיבה ונפסיק עד שעה 3:30 אחרי הצהריים ואז נשתדל לתת החלטה על הבקשה הזאת ואחרי זה תבוא החקירה החוזרת. כן. נפסיק עכשיו עד שעה 3:30.
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht, denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.